יופי, נפלא. אז בפעמים הקודמות, הקבוצה הייתה בתוך המרתף. עמדה שם ביחד ודיברה לה, אחרי שהם סיימו לשים את כל הציוד עליהם. יצאו לבחוץ לכיוונה של מידנייט, באמצעות הקסם שעבר עושה טיל שפתח פתח בתוך הקיר, וראו כמה שומרים. לאחר שאימו עליהם, הם גילו שהשומרים הם שדים כשהשומרים התחילו לתקוף אותם, וחיסלו אותם לאט לאט כי השדים עקבו אותם הרבה מאוד בכך שהם פשוט באו וחסמו את הנזק. בסוף הקרב הקבוצה עלתה למעלה, הבריחה את ארווין ואת הגרנד סיבילר לאחר שהוא קיבל את ההוכחה שזה אכן האחוזה של הקלנסטרס האלו, אין לי כוח לשם שלהם. ולאחר שהוא קיבל את ההוכחה פשוט המשכנו עוד למעלה לחדר ארוחה, שם מצאנו מלא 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 אצילים ישנים והתחלנו לבדוק מה לעזל קורה שם. אתה רוצה שנקרא להם המשפחה שאין להגיד את שמה? המשפחה שמעצבן לומר את שמה, כן. שכחת שגם שלחנו הודעה לבלקסטרם. נכון, שלחנו הודעה לסילברהנד. לסילברהנד. שהודיעה שהיא תטפל, על זה שכאן מדובר על מלא שדים, והודיעה שתטפל בזה. והיא לא השתמשה בכל ה-25 מילים, היא אמרה, סבבה. קיבלתי את מטופל בהקדם, משהו כזה. טוב, אז שירון רוצה לנסות להכתיף כמה סתירות להצילה שמולה, לראות אם היא מתעוררת. זה, היא מגיבה. יש לה כפפת אדמן. כן, רגע. כפפת אדמן טיים? כן, היא עושה לה כמה סתירות חשת לראות אם היא מתעוררת. אז אתה עושה סייג' דמג'? כן, סייג' דמג'. עם האפס נזק של האנאום סטרייק שלה, סייג' דמג', כן. היא לא מתה, והיא לא בקומה. היא מגיבה, אבל התגובה שלה היא יותר סוג של הנחת כאב. והיא פחות או מסתובבת לצד השני. אני יכול... הם נראים לי כמו ילדים קטנים ומפונקים. אוקיי. אני יכול להגיד, רגנר, אנא, רגנר. דאמת, גאד דאמת. אנא, עזור לי להבין מה יש להם. אני מטיל גיידנס על עצמי, ואני רוצה לזרוק מדיסן. אוקיי, תגלגל מדיסן. אני אגלגל מדיסן. Don't forget to guide yourself. Yes, I want. הוא לא עושה guidance, הוא ביקש עזרה ממורדין, זה שונה ערן. לא, זה לא. אסור להשתמש לו בגיידנס, במילה. לא, מילה עצמה? טוב, לא משנה. מילה עצמה, שחר. ברגע שאתה אומר אותה, אתה מקבל מינוס דיש. אוקיי, זה ו-D4. זורקים D4? אתה יכול, אתה פשוט תגלגל D4, ואתה יכול גם להוסיף את האפקט של guidance לפעם הבאה. אוקיי, אין לי מושג איך עושים את זה. 13. אני יודע הכל. לא. אתה יודע דברים. מה היה מסיכה את תשומת ליבי? זה נראה כאילו... זה נראה כמו המצב הרגיל שבני האדם ישנים, לא? זה תמיד נראה ככה. אחרי ארוחה? כולם? כן. לא יודע. אתם בני אדם תמיד ישנים בצורה הזאת, כאילו אתם כזה מגיפים. כולם תמיד נופלים על הרצפה באותו זמן באותו מקום, כן. לא, אני לא ישנה ככה. אז זה חלק מהאירוח, ישנים על הרצפה. את ישנה... כן, בסדר, את גרת בבית. זה אחרת. לפי מה שאתה רואה, זה נראה כמו איזה סוג של כאב בטן, או כאב בעצמות, או... משהו כזה, היא סוג של half in, half out. אני חושב שנתקלת בכמה דברים שנראים ככה, תנו כמו אם יש איזה... אני חושב אם למשל פגיעות פנימיות או משהו זה נראה ככה, אבל חוץ מזה שהם לא מגיבים כשמדברים אליהם, הם כל אחד, כולם פשוט שוכבים על הרצפה, נראים מעולפים,
אבל כן מגיב, בוא נגיד, כן מגיבים לכאב, זה נראה לך מוזר. אוקיי. כאילו יש להם, אני אקרא לזה חוויה חוץ גופנית, שאתה כאילו... אתה יודע מה? גלגל רליג'ן. אוקיי. רק אנחנו פה? מה זאת אומרת? הקבוצה. אתם נמצאים כרגע בקומה השנייה, איפה שהבול רום, והוא מלא במה שנראה כמו כמעט כל האנשים שראיתם. עכשיו הוא סיים לעשות לי לואוד על הקומה. כן, אז... זה באמת יותר זה באמת מצטער לך יותר כמו איזשהו כאב בנשמה, כאילו משהו מחזיק אותם או תופס אותם, מכאיב להם בפנים, אבל לא בתוך הגוף אלא באיזשהו מימד אחר, אתה יודעת? אז כאילו זה לא נראה שמה שמכאיב להם נמצא בממד הזה. זה לא נראה כאילו מה ש... זה לא נראה כמו המקום שבו פגעו בהם הוא פיזי. כמו כן, עדיין יש פה את את הבובה הזאת, היא פשוט עומדת שם, מחכה שמישהו יבוא לרקוד איתה. שאלה לא קשורה שמילה מסתכלת סביב. האם לאחד מהאצילות פה יש שרשרת פנינים? אני חושב שאפשר למצוא אחת, למה? מינה מסתכלת על השרשרת פנינים, מסתכלת על כולם, תראו, ציפור! ומנסה להוציא את השרשרת פנינים. נייט, לא. לא. לא, לא, לא. לא, מידנייט. אנחנו לא עושים... אז אני הולך לשבור את המקנואיד. לא, אנחנו לא שוברים כרגע, אנחנו ממהרים, אנחנו לא באנו לזה. אז יאללה, חבר'ה, מטפסים לקומה השלישית. מה גיליתם? ישר לחדרים שלהם נראה לי, לא? אתם יודעים מה קורה להם? שהם סתם ישנים עייפים? אני לא יודע, אבל מה שזה לא יהיה, אני מניח שזה קשור אל הבוסים. הבוסים לא נמצאים פה, אז הם כנראה בקומה הבאה. בוא נלך לבוסים וישר נטפל בזה. אברוס, אפשר לנסות לתת לאחד מהם ברי? אני לא חושב שמקור הכאב נמצא עליהם, אז אני לא בטוח שזה יעזור. וואן ברי. זה לא באמת משנה, החלטה, אם את רוצה, את יכולה לדחוף פשוט לדבר, תעשי את זה. נראה לי... זה לא נראה לי הדבר הכי טוב, אבל... הולכת לאחד המלצריות ודוחפת לברי. כאילו, לא להצילים, למלצרים. סדר עדיפויות. זה הרבה יותר קשה ממה שאת מצפה, זה כאילו היא מתנגדת לזה שאת עושה את זה, את צריכה ממש לפתוח לה את... באמת, גלגל סטרנגס. קוף 1, קוף 20 מינוס 1. 1. כן, אז אתם רואים את מידנד ככה מטפסת על אחת המלצרים, אחת העובדות מטבח פה, וככה היא מנסה כזה, תחי, זה טוב, זה טעים, ואתם היא לא מגיבה, פשוט ככה מסתובבת על הצד, מחזיקה את עצמה, נאנחת מכאב, ואז אתם רואים את מידנד ככה נאבקת עם הלסת שלה, לא סלחה את זה. היא מדברת על כל הסיטואציות, this is stupid, ועושה לה ככה. זה לא עוזר. לא, אין לנו גם זמן לזה, אנחנו מתקדמים. מידנייט, יואל, היא עושה ככה. מידנייט, בבקשה, יאללה. די, אין לנו זמן לשטויות האלה עכשיו. אנחנו נזוז ברגע שלא נהיה בפוז. אוקיי, אז כולם הולכים לקומה השנייה? לקומה השלישית? כן, כן. אנחנו משתמשים ברגנר ובשיר בתור ונגארד. יש פה אנשים. הנה, יש כאן, מצאתי! אהה, תראו. רגע, תן לי שנייה לפני שאני מגיע למעלה. רגנר ושיר את זה בוונגר. שור, אני פשוט מתפרץ לדלת הזאת. אני לא מתפרץ לדלת הזאת. רגע. חכה לכולם שיגיעו, אנחנו מתקדמים ביחד. אין זמן. לא, חכה אתה שחר, לא רגנר. אנחנו כולם מתקדמים ביחד. כולם בקומה השנייה? יופי. מינה לא עומדת במדרגות, מוציאה פנינה, מתרכזת בפנייה, מחזירה את הפנינה לכיס, ועולה במדרגות. מה זה? זה משהו שזה... אני מספר לא איפה.
I have been a fire, so... אוקיי. כן, בלאק וייפר, בעקבות המראה שראיתם, די מסתכלת סביב ואומרת, מה שלא קורה כאן כדאי למהר. אולי בכל מקרה נרד למטה לראות מה קורה במקדש המוזר הזה שמצאתם? אולי הם פה למעלה. רגנר מתפרץ לדלת סגורה. אאו. והדלת נפתחת. לא, היא לא. שיר מנסה לפתוח את השנייה. יש פה חרב ודוב על הרצפה. הדלת הזאת נפתחת, ומה שאתם רואים פה זה באמת סוג של סיטינג רום עם כל מיני ספות, קריות, כל מיני שבט, יש כאן באמת שטיח מאוד נחמד, וארון משקאות יפה, ואח. רגנר, אתה רוצה לשבור את הדלת? החדר פה ריק. שור, אני יוציא את ה... קונסנטריישן, שיהיה. חבר'ה, בוא נתחיל לחקור, אתם רוצים באמת להתחיל לשבור דלתות, זה ייקח זמן. כן, צודק. לא נזכור את הקומה הזאת מהר. אוקיי, לפתוח בשניות. זה או למטה או למעלה, אנחנו אמרנו כרגע על הלמעלה. אוקיי, אמרת בשניות הקרובות לפתוח, נכון? כן. שיר מקפיצה קרובר ליד הדלת, זאת אומרת, אבריל! אבריל, תדחפי את זה. רגע, מינייט, תעשי את הזה שלך? אני... מינייט פשוט מאבטת את האזור המנגנון של הדלת, פשוט אתם שומעים אותה רק והוא נשבר לחלוטין. מה זה? וודן... וורפ ווד, מה שאפשרת לו להשתמש כדי להקם את הדלתות מקודם. שלח לי זה? ניני. מה שאתה מאשר, אתה השמרן. כן, אני יודע. לחש חמוד ולא שבור. תפסיק להתלונן. זה פרסט לבל. אמר אחד. אתה צריך להטיל את זה ב... כן, פרקסטר לבל. הדבר שצריך לתקן את הפרקסטר לבל הזה, כי זה צריך להיות לפי פורמט של D&D 5, אבל אתה צריך להתחיל את זה ב-Level 2, כדי שזה יעבוד על הדלת. אני מעקם רק את האזור של המנעול, במשקוף. לא, אתה צריך להקם את כל הדלת. אוקיי, אז אבריל, נעשי קודם את, אחר כך אני אבזבז את חשים בעוצמה הזאת. אוקיי. לא, אבריל, אני מחזיקה לך, תני בעיטה. תני בעיטה, אני מחזיקה את זה במקום. תני בעיטה. המייג' הנד של שיר מחזיקה את זה במקום, לא היד של שיר. רגע, זה עובד לי ממש לאט. המייג' הנד? כן. לא, אז רגנר פשוט יחזיק את זה במקום. לא, המייג' הנד מחזיק את הקרובר כדי שהיא תבעט. זה לא יכול לעשות הרבה, זה פשוט יחזיק כדי לפתוח. אתה יודע כמה לחץ עובד על קרובר? מייג' הנד יכול להרים לך אולי איזה מגע או משהו. צריך להחזיק את זה במקום רגע לפני שהיא בועטת, ואז לעזוב. זה כל מה שצריך. פשוט תגלגלי אתלטיקס ב... פשוט תגלגלי כוח ביתרון. זה לא אתלטיקס? למה לא אתלטיקס? לא, כי זה פשוט הפעלת כוח ישיר. אבל זה אתלטיקס לפרוץ דלתות. במיוחד עם קרובר, זה כתוב על הקרובר. Advanced to strength check where a crowbar is applied. אוקיי, סטרנג'ק. זה ממש ממש איטי. אני תוהה אם להחזיק אלט וללחוץ יעבוד לך בקלות כשאת מנסה לעבור דרך שני חיבורי אינטרנט. קדימה, אבריל, אין לנו זמן לבזבז, תתעשתי על עצמך ותעיפי את הדלת הזאת. אני חושב יותר לאט בתוך המשחק ואתם לא מבינים למה. זה פותח לי חלון מוזר. אוקיי. מה, איזה חלון מוזר פותח לך? תן לי לערוך את זה. איקס רגע. כן, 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 תצאי מזה. תצאי שוב על סטרינג. אביליטי צ'ק פשוט עם אלט.
יפה. עוד אחד. זה לא יצא ביתרון. כן. צורי הדרך לא פועלים עם שתי שניות של לאג. כנראה שלא. אולי זה סימן שצריך להתחיל לעשות עוד פעם את אלה כפתורים שעושים את זה מהר. את דוחפת את הקרובר ואתה שומעת את הקרק כשחלק מהעץ נקרע, אבל זה לא מספיק, הדלת הזאת היא חזקה יותר. אוקיי, who's next? יאללה, חבר'ה, עוד רגנר, פוק עם הפטי שלך, go for it. שור! זוזו! יש לך אדמנטייט וורפיק. רק תשכח. יופ. And I will use it. כזה שולף את זה. אתה רוצה את האדמנטייט וורפיק במקרה? שור, אני אקח את האדמנטייט וורפיק and I will pick the lock physically. אתה רוצה להרים את המנעול? He won't pick the lock, he won't pick the lock up. I will pick lock. He will apply a pickaxe to a lock. לא בדיוק אותו הדבר. כן, זה פיקינג הלוק. כן, זה הפיק לוק שלי, אוקיי? זה נכון, זה באמת פיקינג. אז what do I roll? התקפה שלך? עם הפיקאקס? התקפה עם פיקאקס. טוב. תגלגל פרלי פיש, זה אותו עיקרון, פשוט נזק אחר. זה אותו עיקרון של באטל אקס, אני מניח. אני מגלגל... רק שהמנטייט עושה פי 2 נזק. אוקיי. אז אני אגלגל את הבאטל אקס. אתה אחר כך אם זה עושה... מה הקביעה של פיק? איפה? אין לך את הפיקאקס מוכן כבר? לא, הם לא... זה לא עליי באמת, זה עליו. אני לא שומר את זה עליי. אז תן לו רגע את הפיקאקס. וואו, that's not a good attack. כן, אז הוא כנראה מכה בדיוק במקום הכי חזק של הדלת. Can I try again? זה עד כמה ניסיונות לתת מכות או שזה כאילו... כן, זה פשוט... ניקח לך עוד זמן. שור. 17? מה הנזק? To ended I guess, כן, לא צריך מגן בשביל זה. 13, ואם אמרת שזה פי 2 אז 26? כן, זה אדמנטייט, כן, עושה סייג' דאמג'. אז, אתה יודע מה? שברת את הדלת. אין דלת יותר. אתם מסתכלים... אתם מסתכלים על מה שנראה כמו באמת אוהל קרקס קטן, הרוקינג הורס, שולחן עם שח עליו, המון בובות מפוזרות על הרצפה. סליחה, זה לא אוהל, זה השטיח, פה זה השטיח. יש שם המון בובות מפוזרות, מה שנראה כמו ספינת צעצוע, מוביל גדול תלוי מהתקרה שהוא פרפר אחד ענק, והוא כזה כמו מסתובב באיטיות. טוב, נראה כמו חדר ילדים, בואו ניכנס. לא, בואו נמשיך חבר'ה, אין לנו זמן להתחיל לחקור הכל. יש שם דלתות נוספות רגנר? כן, בואו אחריי. פטרח! אתה פותח את הדלת ואתה רואה שתי מיטות גדולות, גם יש פה המון צעצועים, יש פה מה שנראה כמו a stuffed unicorn, כמה שולחנות איחסון, כתיבה, ויש ילד קטן שנראה כבן משהו עשרה. יש לי את ההנדאוט שלהם? כן, הנה ההנדאוט שלהם. התמונה המלאה של הקאסל לנטרנס. שני ילדים נראים בגיל המתקרב לעשר באיזשהו כיוון, והילד מאחורי המיטה פה מחזיק מה שנראה כמו קשת הרבה יותר מדי גדולה לגודל שלו, ועם חץ שאתה כבר בקלות יכול לזהות שגם אם הוא יפגע בך dead center לא יעשה לך יותר מדי נזק, אם בכלל. ומאחוריו הילדה ככה מתחבאת מאחורי המיטה, והוא ככה מחזיק את הקשת, אפילו רועד קצת ומסתכל עליך. מי אתם? מה אתם? לכו מפה! אנחנו, תרגעו, אנחנו לא הולכים לתקוף אתכם, אבל משהו מוזר קורה כאן ואנחנו צריכים לדבר עם ההורים שלכם. אתם פולשים לבית שלנו?
אנחנו לא פולשים, אנחנו רק צריכים שנייה לעשות כאן בדיקה. אני מבטיח ברגע, לכם... ברגע ששיר מתקרבת, אז הוא משחרר עליה את החץ. לא פוגע. מה לא פוגע? זה 20 טבעי. אה, זה 20 טבעי! כן, זה 20 טבעי. טוב, בסדר, תעשה את הנזק שלו. אני יודע שזה פלוס אפס. מה שיר לובשת בדיוק? את האדמנטאית האף פלייט שלה. האף פלייט, אוקיי. אז זה די כזה טינג שזה פוגע, אני חושב אפילו, אתה יודע מה, בגלל שהוא פוגע קריטי, שיר תחטוף אחד נזק. כי הוא יורה... זה חסינה לקריטיקל. זה לא קריטי, פשוט עושה אחד נזק. אני צוחק. הוא באמת, הוא יורה את זה בדיוק מרשים יחסית למה שהוא נראה. וזה פוגע בדיוק בחוליות בצוואר, אבל זה נראה כמו, הראש חץ עצמו הוא איזשהו ראש חץ מעץ שלא באמת עבר שום שיוף, הוא רק קצת לא, הוא כאילו קצת לא נעים, אולי גורם לו להשתנק לרגע. ודי כשהוא רואה מה הוא עשה, הוא עוזר, הוא מניח את הקשת ומצטנף לכיוון הקיר. יופי. מה קרה פה עם הדלתות? תן לי ללכת לטפל! רגנר פותח את הדלת למה שנראה כמו ארון מלא בבגדים ושמיכות. רגנר, תפסיק רגע! שחר, תפסיק רגע! רגנר, שחר, תפסיק! בחדר הזה... יש כמה ארונים וכמה צעצועים מפוזרים ותיבה גדולה על הרצפה. רגנר, הם לא פה, אנחנו צריכים להמשיך, עזוב את המקום הזה, אלוהים, תפסיק כבר. תרגעו, וזה הכל, בדקתי שתי דלתות לראות מה יש כאן, מה אתם... אנחנו מדברים לשחר שגרם למשחק לעשות פוז, לא לרגנר. כן, כששיר מתקרבת אליו... אני לא יודע על איזה משחק אתם מדברים, זה לא משחק. כששיר מתקרבת אליו, מורים ככה את הידיים וניסיון די עלוב להגן על עצמו. יופי, שיר מניחה ליד על הראש ואומרת, תגיד חמוד, איפה אבא ואמא? לא יודע, אמרו לנו להיות פה. אתה יודע לאיפה הם הלכו? לא, הם אמרו שהם עסוקים. אני צועק, אבריל, דלת נעולה למטה, בואי. אתה רוצה לבוא איתי? לא. כדאי לך לבוא איתי. לא. אוקיי, בסדר. את רוצה לבוא איתי? אוי, דלת נעולה. היא מתיישבת ליד המיטה. אני לא רואה איפה את המיטה. היא נצמדת גם לקיר כזה. לא. זה בסדר, בוא איתי. אתה... שיר... גלגל אתלטיקס. דורי. מינוס אחד. כן, שיר מנסה לתפוס את היד, והיא פשוט ככה מתחמקת וככה שמה את הידיים בין ה... מתחת לבית השחי כדי שלא תוכל לתפוס אותה. לא, אני נשארת פה, כמו שהורי אמרו. ואז אתם שומעים, אתם שומעים קראנץ' ושני ילדים מצטופפים עוד. לגלגל לנזק? כן. מאוד מאוד מסוכן פה. עדיף לכם לבוא איתי. עדיף לכם לבוא איתי. אני אשמור עליכם בטוחים. שיר! די, עזבי את הילדים. הדלת... למה? ההורים שלהם הם הבעיה, הם אחלה של הוסטג'. אנחנו לא הולכים להשתמש בילדים בתור הוסטג'. למה לא? הם גם ככה עוד שנייה פוגעים בעצמם עם הנשק, אז אל תגרמי להם לעשות שטויות כי הם מפחדים. בואי לפה. אנחנו תמיד יודעים איפה הם. בסדר, אני אגיד להורים שלהם שהכבאתי פה פצצה. הכבאתי פה פצצה ילדים. ערן, הדלת נפתחת או ש... לא, הדלת ממשיכה לעמוד, דלת מאוד חזקה, אבל עשית לה הרבה נזק. אז אני מנסה שוב. תקשיבו, חברים, ילדים זה דבר מאוד חשוב להורים שלהם. אוקיי, אני מסכים, שיר, אבל עכשיו הזמן שנבזבז על להתחיל לגרור את הילדים האלה שלא רוצים לבוא איתנו. ערן, מה יש לך שאתה יודעת? אין בה, את פשוט קושרת אחד מהם בחבל. לא, אל תקשרי אותם. די כבר, שיר, תרגעי. אני לא רוצה, ורגנר לא רוצים. אני מכבד את הרצון הזה, ואנחנו ממהרים. אני מבין את החשיבות, אוקיי? אני מבין את זה שאת רוצה להשתמש בילדים כהוסטג'. אני לא רואה זה. ערן, מה ה-AC של הדלת?
יותר גרוע מ-14. אוקיי, אבל לא יותר גרוע מ-11. הוא כן יותר גרוע מ-11. אוקיי. אם זה יותר גרוע מ-14, זה יותר גרוע מ-11. זה יותר גרוע מ-14? כן. שמעתי יותר גרוע. אוקיי. אז רגע, אני אנסה שוב. דל דו את, אל תגרגל נזק, גם, אתה עוד חוצב עוד קצת בדלת והורס אותה. מעולה. הוא מגלגל נזק. פה בפנים... אני לא חי לפי המוסכמות שלכם. נהיה. תן לי את הנוט במקום יותר נוח. החדר הזה is obviously the master bedroom. יש פה 4-poster bed גדולה במרכז החדר. יש פה שטיח מאוד יפה. הווילונות מכוסים החלונות מכוסים בווילונות אדומים. המיטה שלנו מכוסה בווילונות אדומים. העמודים עצמם שמחזיקים את המיטה נראים לפחות מצופים זהב. ויש מה שנראה כמו ונטי, שולחנות... כן, כן. שולחנות צעד מאוד נחמדים, יש פה גם עוד ארון דברי מיטה, ופה יש דלת שנראית כמו עשויה מאיזשהו עץ מאוד מאוד כהה, והיא... עוברים דרכה פסי זהב, והמנעול שלה נראה כאילו עשוי מזהב. רגע, מידנייט הייתה פה? מידנייט הייתה פה, כן. שיט, אז זה לא המקום. טוב, חבר'ה, אנחנו צריכים לרוץ למטה. אני כן הייתי רוצה לקחת את הילדים, אנחנו רצים למטה. אנחנו לא לוקחים את הילדים, שיר. שיר, הם בסדר. למה? זה פעל על ההורים שלי, זה יפעל עליהם. שיר, את רוצה שאני אתקבח את הפיקקס הזה, או שאת רוצה להמשיך? רגנר, זה פעל על ההורים שלי, למה שזה לא יפעל עליהם? הם לא אוהבים את הילדים שלהם? יואל, אתה היית שם. זה מוביל למחסן קטן, ששם הם עובדים. זהו. שם עסקת את המכתב. זה לא עוזר לנו. זה לא איפה שהדברים מתקיימים. זה למטה. איך אתה יודע? הם עברו אותנו בקרב, ויש לנו רק למעלה. בוא נסגור עוד דלת אחת ונמשיך. טוב. אוקיי. וזה הפעם האחרונה שאני שומע לחטוף את הילדים האלה. פעם באה זה לא הולך להסתיים טוב. אני... הולך לפרוץ את הדלת, I guess. הולך להרביץ לדלת, אני מניח. יפ! אברוס, למה רגנר רוצה להתקע עם מצב שאנחנו חייבים לרצוח את ההורים שלהם? צ'נק, אתה בקושי חודר פנימה, זה עושה נזק. הוא שואל את אברוס, שיר שואל את אברוס רחוק מרגנר. לא עושה הרבה נזק. נופ. שיר, נכון, שאת רוצה את זה. העץ הזה, העץ הזה נראה אפילו חזק יותר מהעץ האיכותי שממנו בנו את ראיתם את הדלתות עד עכשיו. ואתה מספיק עם זה לחצות חלק ממנו כדי שתוכל לראות פנימה, וזה באמת נראה, אתה רואה מדפי ספרים ושולחן כתיבה, אבל אתה צריך להשקיע בסוף אם אתה רוצה לעבור דרך הדלת הזאת. האם אני רואה, האם יש עוד דלת בחדר הזה, או אם החדר הזה ריק? אתה רואה חריס מאוד שר של הדלת הזאת. אוקיי, אז sure, I will keep on hacking it. לתקוף את הצירים, לא את הדלת. כן, יול, כי לכוון תמיד עובד ב-D&D. כן, אחרי עוד כמה מכות, עוד כמה קרונצ'ים, גם הדלת הזאת היא כבר לא נמצאת. מעולה. בחדר הזה, יש מדפי ספרים על הקירות, יש פה מה שנראה כמו מדף עומד. מלא ספרים, יש שולחן עבודה כאן, גם עשוי מאותו עץ כהה, ועליו יש ספר שנראה כאילו עטוף באור אדום, ויש כאן סולם שעולה למעלה לטראפדור בתקרה.
אוקיי, אני אעיף מבט מהר בספר, לראות על מה הוא מדבר. תביא לי אותו, אני זרוק, אני, אחרי זה תביא לי אותו, אני אשים אותו בתיק. שור. הספר. מה, כן, מה הכותרת שלו, מה, לפחות שורה ראשונה, יש משהו מעניין? אתה פותח אותו, והוא נראה ריק, אבל הדפים עצמם נראים יחסית וויזרד, כאילו הדבר הזה נוצר לפני יחסית הרבה זמן, וחלק מהדפים יש עליהם טיפות דם ישנות ויבשות כבר. טוב, אני אמסור את הספר לאברוס. איך לזמן שדים בארבעה שלבים פשוטים? ועולה למעלה. How to summon a lemon. אתה נמצא בקומה העליונה, אתה יכול אפילו לראות, לראות פה בחוצה, אתה יכול לראות את שאר העיר, אתה לפחות שלוש אם לא, אתה כנראה, אתה, כן, אתה ארבע קומות מעל האדמה, וכל מה שיש פה זה את הדלת שמנהגת, אתה יכול לא מסתכל לחוצה, ומאחוריך עוד דלת אחת, כנראה לשאר העליית גג, ויש פה ריח של ביצים רקובות. אוקיי. Way to the others. חבר'ה, למטה. כן. רגע. כן. אני... כן, game pause. כן. אוקיי. חבר'ה, למטה. טוב, אני מנתם אתחיל לעשות hacking לדלת, גם ככה זה ייקח זמן עד שהם יגיעו. יש דלת. יש דלת. אז לא עורדים למטה עדיין? לא. מה ה-IC של הדלת? אתה מרביץ לדלת פעם אחת ופחות או יותר, אתה יודע מה? ברגע שאתה שולף את הגרזן אנשים עם תפיסה טובה יותר משלך, כנראה מידנייט שמים לב לתנועה בחדר יוסנה מה? מורידה אוזניים פותחת את הפה של חתול כזה לגיוון התנועה בחדר שנייה, תן רגע לוודא שזה מכוון, כן, ואחרי הקרק הקטן של הוא פוגע עם הגרזן בדלת, פוף, פוף, רול אינישטיב. וואו, אינישטיב. תוציא את מלודי מהאינישטיב. לא יודע למה היא באינישטיב. רגע, כולם למעלה? טוב, התחלתי היום. כולם עלו איתנו? לא. אבריל ובלק פייפר נמצאות למטה, וגם אברוס. אני לא הבנתי איפה אתם. עלינו למעלה בחדר בפנים, אמרנו. הייתי אמור להיות איתכם, אבל לא מצאתי, כאילו. אמרנו לך, שאלנו למעלה. הוא לא מצא אותנו, ירן. אני משער שאבריל איתנו, כאילו, היא פשוט, יש לה קשיים טכניים בתור אבריל כרגע, אבל... וגם אברוס, כי הוא לא מצא אותנו. כשלים טכניים. שנייה. אז בואו נגיד שהם כרגע מחכים לכם למטה. שימו אותי בכניסה, שימו אותי בזה, אבל... ואברוס מעיין בספר, מנסה להבין מה הולך שם. האם את יכולה לגלגל את היוזמה שלך? אלא? חכה שזה מגיב, אני לחצתי כבר. אהה. אולי הפתרון הזה של וירטואל משין לא הכי טוב. כן. לחצת שם על האדום ליד הזה? כן, על האדום ליד הזה. מה נעשה, ערן? בינתיים זה הפתרון היחיד שיש לנו. אז את רוצה... אוקיי, יש. לתת מחדש על המחשב שלי? יש. הופה, לחץ. נלחץ לי. אוקיי, יאללה. אלא את מעדיפה להשתלט על המחשב שלי שוב פעם קודמת, תגידי. אברוס, סופרייז. אבריל, סופרייז. בלק וייפר, סופרייז. I'm not surprised. You don't even know what's going on. רגע, אבל היא רמה של ברברין, היא לא always, היא לא, אם היא לא זוהמת, היא לא יכולה להגיד. היא לא יודעת עדיין מה קורה. אבל... סופרייז, זה הגדרה. מה? היא לא באותה קומה. היא לא מודעת למה קורה בכלל. אוקיי, אז זה לא ממש, זה לא סופרייז, זה לא הגדרה של סופרייז. היא לא משתפת כרגע. אז אחד מנסה... לא בקרב. אחד מנסה to sting רגנר. But why? ומחתי. אתה פלריק. ותורשיר. אתה
לא יודע את זה, לא כתוב לקלריק על המטר. אתה עם שריון. תגיד לי כל המגן שלך. שנייה, שיר. והמגן, והבטל המר עם הסימן. זזה לפה. נהן עם צבל של מורדין. זה אומר לוחם. והקעקוע על הראש אומר מורדין. אני כהן של מורדין. לא היית צריך לעשות אותו. שיר תשים עליו עם בונוס אקשן את ההקס עליו. אוקיי. וואו, שום לה משהו מפגר כזה על המצח, וזה בכלל... אמרתי, כן, עשיתי שיפט, הגדרתי את זה. ייי! זה היה מלא נזק! הוא עדיין חי, אני לא רואה... זה היה מלא נזק. פלופ, והכוונת לשני, בלי הק. פלופ! זה לא כולם נורים בבת אחת, אפשר צריך לבחור בפעם השנה איך אתה מכוון. לא, לפי סייג' אדווייס זה לא, זה כמו עתק רגיל. פועל. פול. אז אתם די שומע, מי שעומד למטה שומע מלמעלה קראנץ' עמום של דלת מתעקמת, ואז צ'ום צ'ום. שיר צועקת למטה, היו פה כמו החברים הישנים של קיירו. עוקצים כאלה. הם למטה כזה, זה בטח כלום. שומעים מכיוון, שומעים את מינה צועקת לאבריל. אבריל, תזיזי תחת המלאכותי של החלום. מה קרה שם? מה את רוצה ממני? יש פה קיר ממש יפה. תראו את הבנייה. לריק, אתה הולך לפתוח את הדלת או אתה רוצה מחכה למשיח? או לאל שלך, אתה לא משיח. שור. אוקיי, וואו, זה היה רק משהו אחד, יאללה, אז כן, כמובן. טרח. יאללה, אבריל, בואי למעלה. שחר, אתה מגלגל את זה מפאונדרי? לא, אני מאוד לא אוהב את זה. פיין. זה פשוט... כן, זה ממש מכוער, זה פשוט מכוער. אתם וריח. אוקיי, אז ברגע שהוא מרביץ הפעם הבאה, הוא עושה, הוא שובר את העץ מספיק בשביל בשביל לפגוע במה שהחזיק את זה עד עכשיו, ויש חריץ קטן שאתם יכולים אולי דרכו לראות קצת מה קורה בפנים, וברגע שזה קורה אתם פשוט שומעים צרחה מתמשכת שמגיעה ממעבר לדלת, שנראה כאילו היא הייתה במיוט עד עכשיו ועכשיו השתחררה. ואני אמנע ממכם את הסאונד אפקט של זה. אוקיי. אתם רואים את מידנייט עם... ממידנייט אתם רואים איזה חיוך כזה של נוסטלגיה. והוא שובר את הדלת עד הסוף. מה שאתם רואים בפנים זה את הבחורצ'יק הנחמד הזה. וואו. הוא קשור... הוא... יש ממנו ממש נראה כאילו... הוא לובש שרשראות שנוטפות ממנו ומסתרחות על הרצפה, אבל הוא גם קשור, הוא עומד בתוך פנטגרם אדום שמצויר על הרצפה, ושנייה כאילו נשרף אל תוך הרצפה, וחוץ מזה הידיים, הרגליים שלו, אפילו לגוף שלו מחוברות שרשראות כבדות שמחוברות לשישה עמודים, נראים תומכים בגג. והוא פשוט עומד שם וצורח. ואתה רואה שהוא מנסה ככה למשוך את השרשראות שלו מדי פעם, אבל לא מצליח להתקדם יותר מדי, הוא לא יכול להזיז אותם יותר מדי, הוא לא מסוגל לשבור אותם בעצמו, הוא פשוט עומד שם וצורח. אוקיי, בנישמנט? לא, just kill. לא, בנישמנט. למה להשקיע לך? לא, נשאל אותו מה קורה פה לעזאזל. דבר איתו, רגע, שנייה, לפני שאתה מתחיל, חבר. כן, אולי קושב. זה לא עשה, זה וויספר. ערן, תן לי הרשאות לאבריל. כן, אנחנו חוזרים לפעם. ממלודי. מלודי רוצה הרשאות לאבריל. מלודי? ממתי את מדברת? ומי זה ערן? לא, זה פשוט אנחנו חוזרים לפעם קודמת כי זה... שחר? לא משהו. הוא די stuck in one place. כאילו, הוא restrained.
הוא יכול אבל לנסות להרוס את המקום, או... הוא זומן לכאן מסיבה מסוימת, שאלה אם אנחנו רוצים בזבז זמן עכשיו לדבר איתו, ולא נראה לי אפילו שהדבר הזה יכול לדבר. קודם כל, זה גזענות לשמה מה שאמרת עכשיו. ההנחת יסוד שלך שמי משהו לא יכול לדבר, היא מסתכלת על עצמה במין קאט פולק, אוקיי? ובאת... let's kill it. לא. אז... בוא נדבר איתו. נתתי הרשאות. סבבה, אז בוא נפתח את זה פה ליד, שיהיה לה גישה לזה, ואת שלי פה ליד, כדי שלי יהיה גישה לזה. רגע, אתה עומד פה. רגע, תפסיקו לזה, סטורי, תורו ורוס. וגוגלה כולכם תגלגלו את הנישטיב שלכם. הנישטיב חדש? כן. כן. התחלנו משהו חדש? שום דבר לא יכול להיות יותר גרוע ממה שגלגלתי. לא יכול להיות יותר גרוע. וואי, זה עובד יותר מהר עכשיו, איזה כיף. אוקיי, אז עבור תתחיל. מדבר שנית. אני בא ומסתכל עליו מבעד לדלת ואומר, ייצור. הייתה דלת. הוא מסתכל דרך הדלת. תסתכל דרך הדלת, אני לא פשוט עומד איפה שרגנר נמצא ואני צועק ליצור שד נתאב, מי מחזיק אותך פה ומה הם מתכננים? הוא פשוט ממשיך לצרוח. אם אתה לא הולך לעזור, אתה תמות. אני אנסה להטיל עליו את... רגע, איפה... איך אני צריך להתבייט עליו? ספלבוק ו... טולד את את. He succeeds, no damage taken. בסדר. וזהו, אני הולך לפה. אבריל! אני רוצה לדבר, הוא פשוט צורח. לא נראה לי שהוא מסוגל לדבר במצב שלו כרגע. אז הם משחררים אותו מייסוריו? מה? תורד את הדיון במדרגות? I don't know. הנה, תרזים החתמים. כן, שנייה, משהו חשוב. אני אדלג על זה בשביל אברוס, אבל בשביל אבריל. בשביל אבריל... את מסתכלת עליו, מאיפה שאת נמצאת, מגיעה מוכנה, את רואה שד שצורח לכיוונך, ואז אנחנו רואים את הנותנת בת של אבריל, הראייה שלה מסתמצמת למנהרה קטנה, והדמות של השד מהבהבת, ובמקומו, והצרכה נחלשת עד שאת כמעט, לפחות שלא שמעת אותה בכלל, ואני רוצה שתגלגלי wisdom save. מי לא נוגע בעכבר? זה כישלון. הדמות של, של השד הזה מהבהבת, ובמקומה את רואה את אמא שלך. אבל הנראה שלי לו, האור שלה חצי נמס, היא מדממת מכל מיני חורים, וגם מקומות שלא אמורים להיות חורים, היא פשוט מושיטת היד לכיוונך, כאילו היא מצפה שתעזרי לה, אבל היא גם קשורה בשלשלאות. You are frightened. אוקיי, אני לא יודעת מה זה השיט הזה, אבל אני לא מתעסקת איתו. מה זאת אומרת לא מתעסקת איתו? אני לא יודעת, אני רואה שם את אמא שלי במקום השד שראיתי לפני רגע. אני לא יודעת מה הוא עושה. טוב, אני אטפל בזה. תיזהר, איך אתה יודע מה הוא עושה? כשאני אסיים איתו הוא יצטרך להיזהר. אוקיי, אז אבריל מוותר על תור? אני יכול לעשות בונוס אקשן. אין לי משהו שהייתי רוצה לעשות. אש? תעשי דודג' אקשן. אש? אני יכולה להדליק את החרב, אבל זה בכל זאת שד. טוב, אני אדליק אותה. ג'ש.
רגנר. שור. האם לרגנר יש איזשהו מישהו שהוא ממש ממש אוהב או ממש ממש שונא? הממ... זה כל כך מצחיק. ממש ממש אוהב או ממש שונא. יש מישהו ש... הוא השאיר שם מאחור בכפר. או יותר נכון במיטריל הול. גלגל וויזדום סייב. Oh no, wisdom save. רק לא זה. אוקיי, let's do it. כן, אה? Wisdom, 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 הנה. 25. אתה גם רואה, הכל מתחיל קצת להיחלש, הטריה שלך מצטנפת, ואתה רואה את הדמות של הזאב מהבהבת, ואתה רואה את מי שהשארת מאחור, והיא ככה... גם קשורה בשרשראות, אבל מתחננת לעברך, למה הלכת? למה לא נשארת איתי? אבל אתה רגע ממצמץ ומנער את המחשבה ואתה רואה שזה בעצם שזה שד. שד מרושע, הטריקים שלך לא יעבדו עליי. I will cast banishment. Spares level 4. בסדר. יש לו אדוונטג' על סייבינג פור. פועלס! ראינו שנקרוטיק לא פועל, לא? לא, נקרוטיק פועל. אז אה, הוא הציל, הוא הציל, נכון, אוקיי. מה, רשום פועלס? כן, כתוב פועלס. לא, זה היה משהו אחר. הוא נכשל? 14 באדוונטג' נכשל. כן. מה שקורה, זה שהוא... אתה מטיל את זה עליו, ואתה... מה זה כולל? אני חושב שאתה פשוט מרים את הסמל הקדוש שלך ו... כן, אני נוגע בטיליון, מסמן את היד ואומר ביגון דימן! חזור לגיהנום שמנו הגעת. אתם רואים את הסמלים הארקניים זוהרים בצהוב לבן זוהר ככה סביבו, ואז זה פשוט נעלם ושברים שנייה אחרי זה, חוזר. מה? איך הוא חוזר? יש פה סייקל, מה שמחזיק אותו פה, אם לא היה הולך לבד. יש לו דיימנשנל אנקור מתחתיו. כן. זה מה שאתה עושה כדי לוודא שהמטרה שלך לא תברח. יש סט של אזיקים קסום שמבוסס על זה. טוב, זה היה מעצבן. בסדר, בוא נראה אם יש לי משהו לעשות בתור בון סקשן. לא. אין לי מה לעשות בתור דיוון. שיר, אני רוצה לראות איך הוא משפיע עליי. בוא נראה אותו. אני פשוט אתחיל להתקדם לכיוונו, אני אעמוד כאן. כן, סליחה. מידנייט רואה את שיר כזה מקפיצה, מגוז כזה לפה? בסוף תורך, אני רוצה שתגלגל strength saving throw. אור. למה? כי אני אומר לשרשרת? כן. אני חושב שכן. אוקיי. אני אולי מנחש, אבל אמרו שיש פה דבילס ואני רואה צ'יינס, אז אני עושה אחד ועוד אחד. באמת? כן. שנייה. יש סיכוי שזה צ'יין דביל. שנייה. או שזה the chained oblivion. You can never know. זה לא the chained oblivion. אז כן, אתה נתקרב, נעמד ליד שרשרת ואז זה נראה כאילו הוא מזיז את הברך שלו איזה סנטימטר והשרשרת פשוט מתחילה להתלפף לך קצת סביב הרגל ואתה מהר מוציא את הרגל שלך מזה לפני שאתה תופס אותך ומשך אותך. תור שיר. שיר, כמו שאמרתי, מקפיצה לתוך הפה של איזה אגוז. אומרת מילים שנשמעות לא הגיוניות לחלוטין, כי היא זורקת עליו שרשור של קללות בסלסטיאל, ולקלל בסלסטיאל זה לא משהו שנשמע הגיוני. דבר ראשון, לפני זה. מי שמה... לפני זה, נו. וויזדם. סייב! מה שיר תראה שם? היא ככל הנראה תראה את מי שבא להציל אותה,
את ההרלד של מלכת האורבים פשוט. בנת שמולה. אז גם, זה כזה, אתה רואה אותו ככה מופיע במקום, במקום השד קשור בשלשלות, פשוט מושיט לך את היד ואת שמעת את המילים. ואת שמעת את המילים, רק בואי איתי, אני אעזור לך, תן לך מטרה, ייעוד. עזרת מספיק והיא מכוונת את השרביט יחד עם האקס. אבל, you blink it away, כן. זה... פצ'ה! פצ'או! וזה לא פגע ברגנר. פצ'ום! פצ'ום! והיא... היא האמת, תגיד, בוא נעמוד מאחורי קיר למקרה והוא נושף אש. מלודי תרדי למטה. היא שולחת את מלודי למטה. אז שני קרני אנרגיה צ'ום צ'ום פוגעות בשטן הזה, לרגע משתיקות את הצרחה כשהוא כזה... ואז פשוט מסתכל על שיר וצורח נראה ישירות עליה ומישהו כאן מבין מה השפה שאתם יודעים? Common, Dwarvish, Under Common Common, Celestial, Under Common ו-Elvish Common, Dwarvish ו-Under Common אני חושב שהוא מחפש דרואידי וקומן. האם יש מישהו עם הביסל או עם שרדן? אז אף אחד מכן לא מבין את זה, הוא פשוט צורח משהו בשפה מאוד גרונית לכיוון שיר שגם שומעת את זה לא רק דרך האוזניים שלה, גם באחורי הראש שלה. אוקיי. שיר צועקת, זה אולי ברור מאליו, אבל נראה לי הוא שטן או שד. מי נעמי כאלה, אני חושב את זה טריק של קרקס. אוקיי, אז... היא רואה את השד, אין לה שום מיצור שהיא שונאת או אוהבת בצורה כלשהי. Do a wisdom save. לא, יואל. היא רואה מייט, פוסיבל מייט. לא קיים, אז... זה גם ככה הוא משקר. זהו, אולי זה דווקא... באמת מה שיכול לראות, שהיא פשוט רואה לרגע סוג של גרסה זכרית שלה, של כזה... קצת... גם, קשור בשלשלאות, אבל כזה קטן ומסכן, קצת חבוט. היא מסתכלת על השדק... Oh, you shouldn't. אוקיי, אבל you don't let it affect you. What is midnight going to do? What midnight going to do? What will she do? Midnight going to do what midnight do best. Things. Yeah, things. Yeah. מה זה האיקון הזה של הראש שיש לי זה aid? זה קונצנטריישן. תסמן אותו באקסרן. אבל אין לי שום קונצנטריישן. אני ממליץ לך לחפש גם סימון לאקספלייט קרס לתור הבא. 16 פוגע? 6 תרכז במשהו אז אני יכול... you didn't target, כן, 16 פוגע. אז 11 פירסינג מג'יקל. שנייה. ואני מנסה למשוך אותו אליי, בידיעה שהוא קשור. מי הייתי יש לה צד סדיסטי, כן. כן, אז... אני מושך את... אתם רואים את החתיכת ענף עצום הזה מתלפס סביבו, חותך אותו ומנסה למשוך, ואז שתי השרשרות הרחוקות יותר נמתחות עד הסוף. אחת אתם רואים קשורה לרגל שלו, אחת לאגן שלו והוא פשוט ככה זה אבל לא זז. באמת, אני הייתי נותנת שתעמוד במקום כי הם הולכים להרוג אותך ותחזור לאחור שממנו באת, אז תנסה לו להתנגד לחטוף את הנזק וזה ייגמר מהר. זהו, זה הטוב שם. אוקיי. אני חושב שכולם גגלו קוף 20. 17!
שבע. נראה, בוא נסמן את אבריל כדי שאת תגלגלי ולא אני. אוקיי. עכשיו תעשיית. נראה, צריך להזיז את הפה הדמות. אני אגיד הכי גבוה מתי שהוא לא צריך. אחי. יפ. אופה! גלגלי? גלגל? גלגל בשם שיר. זה גלגל, כן. אה, כי קטלנו את הסימון מאבריל כשהזזנו את הפה הדמות. כנראה. לא, זה עדיין מסומן אבריל. אה, לא. מה? לא חשוב. זה הגלגול שלי למטה. אה, כי עשית את זה מהגלגול בצד ולא בפה. זה לא נורא משנה. הוא נראה כאילו כשמידה נכנסת הוא עוקב אחריה במבט ואז היא לא בדיוק שומעת וזה לא בדיוק שפה אבל היא מרגישה מכיוונו תעזרי לי. היא עונה לו טלפתית, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו הורגים אותך פה שתחזור למימד שממנו באת. אז הוא אומר, אבל זה הממד שממנו באתי. מה? מה הוא אומר? אתה שד. אתה מודע לזה, נכון? זה מקסימום שיחה שאפשר לבצע. ו... כן, הוא יתקיף את רגנר עם צ'יין. ויחתי. אתה רואה ככה, הוא מנסה ככה לנפנף את, את השרשראות ואחת מהן מגיעה מאוד קרוב לרגנר. אבל נראה שהוא... זה פחות או המקסימום שהוא מסוגל לעשות, הוא לא מסוגל לעשות יותר מזה. ואני חושב שאפילו יותר מזה, הוא פשוט צונח לברכיים שלו ואתה רואה ככה מושך את השרשראות למתיחה שלהם, אבל הוא לא יכול לזוז. אברוס. מידנט. מידנט מציצה לתוך החדר של אברוס. יש סיכוי שאנחנו עושים דיספל מג'יק לאנקור ואז נוכל לטלפרט אותו החוצה מפה? לא? לא? טוב, לא. סורי. אני לא מבזבז קסם או רמה 4 או רמה 6 על האנקור הזה. אוקיי. ימות ויחזור הביתה בדרך הכואבת. בסדר. קלריק, סיקרט פליימס למיניהם יעבודו פה. למה פתחת את זה? אהה. תקפת את עצמך. יופי. אהה, מידנייט פגעה במידנייט. מידנייט, היטס מידנייט. איזה טקסט נפלא. אהה, הנה. כמה פירסינג. אני יכול לשבת כל היום, אתם רוצים להמשיך? זה כן פירסינג קסום, אתה יודע, ירן. אהה. זה מה שמינת אומרת, כאילו, יש פה עוד דלת, אני אטפל בו, תמשיכו. עוד דלת? כן, יש פה דלת למטה. אוקיי, אז שרגלר אלך לשם. מישהו סיפר לשיר על זה שזה ישמע, נראה כאילו הנשמות שלהם כואבות? לא. שאלה אם הדמויות שלכם אמרו, הודיעו לה את זה. אני חושב שהם יודעים מה המטרה. אם סיימתם את ראש אחד, תכנס על החצי מינה שנמצא בסוף הקורסלה. כן. אלון, לא שמעתי אותך אם ענית. קורסלה? אברוס אמר את זה בכללי, אז אני... כן, למעלה. סבבה, אמר את זה בכללי. כן נאמר, או זה נאמר כתיאוריה ולא כמשהו זה. אברוס. אוקיי, אברוס. אז בואו נלך לפה. ויעשה לו את ההתקפה הכיפית. בנדרת. לא עושה הרבה נזק, אבל זה עוזר לדברים הבאים. מיינסליבר, סייקיק. הוא נכשל. ביץ', רגע, לגלגל ויזדום? לא. נהדר.
סיימת, תכנס על החץ ימינה בסוף הקרוסלה. אבריל! טוב, אני מחליטה להסתתר, אז אני נצמדת לפינה. אני אצליח. היא עדיין פרייטן בכלל? ברגע שהיא תסיים את תורה, אני אבקש שתגלגל עוד וויזדום סייבינג תרו. אני אצמד פה לפינה. לא יכולה ללכת לשם, זה להתקרב אליו, את כן יכולה אחד את שמאלה. כן, זה נכון. קול. וויזדום סייבינג תרו. You're no longer frightened. אוקיי. התמונה מזעזעת יצא לך מהראש. זה בסוף התור. אז התור נגמר כאילו כי זה סוף התור? סבבה. כן. זה שם בדיוק, את רק צריכה גם ללחוץ. כן, תלחץ. אני יודע שחיבור כזה הוא איתי, תשתדלי ללחוץ רק פעם אחת ולחכות. מה קרה פה רגע? כן. שיר הולכת לפה וקוראת אליו. אתה זה שמנסה, אתה מנסה שנסה לפגוע פה בנשמות? הוא ממשיך לצרוח וכנראה לקלל באינפרנל. אלון, אתה נורא נמוך. לפחות תנמיך את המצלמה גם. טוב, היא תמשיך אז עם האלדריץ' בלאסט שלה, אמרתי שיפט ו... פצ'ום! פאפאם! הוא פוגע במטרה קשורה במקום. כל הכבוד. אבל הוא לא ריסטריין. הוא לא ריסטריין? הוא לא נחשב ריסטריין מכנית. פאפאם פאם. שזה בכלל לשום מקום. בסוף... תסיס את זה קודם, רוצה לסוף בסוף תור אבריל. עכשיו אתה מציק לי. סליחה. אז השרשרת שקשורה לעמוד ליד אברוס זה כאילו משתחרר קצת ומנסה לתפוס לו את הרגל. אוקיי. אוף. פליז רול הסייבינג תרו. אתה מצליח להתחמק ולהשתחרר מהשרשרת. בסוף התור של שיר, הוא יעשה אותו דבר לרגנר. מה? רגנר, אנחנו סומכים עליך שתבדוק את הדלת הנוספת. הצלת כוח? כן. השרשרת נטפת לך סביב הרגל, ומושכת. You are grappled. You're prone. יו. רגע, זה לא הזמן לנוח. זה לא הזמן לנוח. מיוחד לו כשאתה ראש של האויב. מי נצרק את לכיוון אברוס? זה מין כזה, אתה רואה את השרשרת שקצת, כשהוא רוצה הוא יכול קצת לשחרר את המתיחה שלה, זה פשוט עשה מין לולה קטנה, תפס את רגנר ברגל ופווום, הוא על הרצפה. והוא יצליף בו עם אותה שרשרת. אבל לא מספיק בשביל לחזור את השריון שלו. אפילו שהוא פה? באדוונטג'? כן. It's a useless demon. אתם שומעים אותה אומרת את זה בקול. It's a useless demon. תורגנר. שיוצא כאן לכם, תגידו לי אם אתם בטוחים שהוא זה שפוגע בנשמות פה. לאף אחד לא אכפת! לצאת מהגרפל זה אקשן? כן, זה יהיה אקשן. שור, אני אנסה לצאת מהגרפל בתור אקשן. DC16 אתלטיקס. נופ. טוב, אז עם עצבים אני אטיל בתור בונוס אקשן ספיריטואל וופן. אז בוא נעשה את זה. רק נוודא משהו. ספירט של וופן ממש שנייה בדרך כלל, אז אפשר להטיל אותו ברמה 4. אוקיי, טטטודום, ספלס. רגע, או אה
טוב, לא יודע אם... למה זה בדיסאדוונטג'? כי אתה גרפלד? כי אתה פרון. זה לא אמור להיות עם דיסאדוונטג'. אני לא חושב שהספיריט של הוויפן משפיע עליו. לא שנראה לי שאמור להשפיע. זה לא משנה, זו תוצאה הראשונה. אז אנחנו ניקח את זה בכל מקרה. זה לא פוגע. אוקיי. אז זה תורי. קליק נקסט. רגע, לא קמת מפרון? או שאתה חייב להשתחרר בשביל זה? הוא צריך להשתחרר מהשעשייה הקודם שמחזיקה אותו למטה. הוא ירביס לו שוב עם השעשרת. רגנר. והוא לא מצליח להוציא תוצאה נורמלית. הוא לא צריך תוצאה נורמלית בשביל לפגוע, אתה מבין את זה? הוא צריך תוצאה מדהימה. לא, הוא צריך תוצאה נורמלית. כן, יש לו פלוסים נחמדים. תוצאה נורמלית זה אם יש לו פלוס 12 למתקפה, ואני חושב שהוא לא ברמה של דרקון אנצ'נט. פרשיר. טוב, אז אני אשמור את הדברים החזקים למתי שאני אגלה מי כן מחריב פה לנשמות והיא תוקפת אותו. פאפום. רגע, אני ביקשתי שהוא יחכה לנזק לפני שהוא יורה שוב. כן, אחרי זה מפריע לאיראן. פלופ! רגע, תפסיק לחסום אותי! הוא גמד על הרצפה. הוא גמד על הרצפה, שוכב ולא בדרך, אני רוצה, זה כל ה... כן. סיבן משאיר הודיע לכם. אם הוא לא זה שמחריב להם שמות, אני אשמור את הדברים החזקים לאויב האמיתי. אתה כבר תורי שוב? כן. אז אני אנסה לצאת עוד פעם מהפרון. מהגרפל. מהגרפל, אותו דבר. מהגרפון. לא, אתה צריך 16. טוב, better weapon. רגע, ספל. תחץ אלט כדי לבטל את ה-disadvantage. לא משנה. אלא אם כן זה קריטי ואז זה כן משנה. זה קריטי, זה משנה. זה קריטי, או דאם. תגלגל עוד שלוש. לא. עוד שלוש לשמור. לא. תוסיף את המספר שאתה מוסיף תמיד. כמה זה 24? אז רגע, זה 18 על משהו גלגל, וזה 24. ייי. קול. כן, זה כזה צ'ום צ'ום וכזה אז אתם רואים שהוא כבר מתחיל להזיל נוזלים שחורים מכל מיני מקומות ובסוף תורך הוא ינסה לתפוס את אברוס שוב. מה זה עיגול עם הפתנים? אני לא מבין. איזה? מתחת ליוזמה יש כאילו עיגולים קטנים. מתחת ליוזמה יש עיגולים קטנים? בצד שמאל למטה של המסך? לא, זה מתחת לקרוסלה, זה כדי להראות איפה... מי משחק בין כולם. אברוס נפל. אברוס פייל, so אברוס is on the ground. אוקיי. סוף סוף ירדת על ה... לרמה שלי. אוקיי. תחשבו על זה, הוא אלף גמדים הם... רחבים, חזקים, בנויים, חזק, אז אני מניח שעכשיו הוא נמוך יותר מרגנר ששניהם שוכבים. אוקיי. מי נייט מסתכלת על שניהם במין מבט של, נו באמת? למה אני לא יכול לטוס? השרשרות האלה יותר חזקות ממה שזה נראה לך. אהה. היא מקפצצת, דורכת על רגנר, עוברת את השרשרת. ניגשת לדלת פשוט. אתם מוכנים לסיים את זה, ומנסה לפתוח את הדלת. תפתח הדלת? יש פה מה שנראה כמו אוסף של רהיטים שננטשו, מכוסים בסדינים שחורים. מי האיש מאחורי הווילון? כל מיני... אני יכול לך עם הראש כאילו? מה? לא משנה. פה כל מיני מיטלים, כיסאות, מראות, בובות. מסתכלת בחדרים האלה ואז פונה לשדת.
איפה שני הצילים טמבלים? שהיא שואלת את השד. אני חושב שהוא פולט רצף של קללות באינפרנל לכיוונך. או, שטוק. אוף. סנייפיד. אבריל. אתה הופך לסופר סייאן או משהו? יש לי 30. טוב, אני יכולה להגיע לפה. איך לפה? יש לך 35, את יודעת. רגנר תפוע שם. אז מה? דרכי עליו. זה רק מסמן איפה היית. ספירט של וויפן זה לא משנה, יכול להיות דרכך. כן, אני יכול לומר שתוצאה. אז זה 25 עד עכשיו, ועוד 10, אני רוצה לחצות. לא רוצה להתקרב למילי ליצור? נה. אני רוצה ללכת משם. אם אני במקרה גם קרובה אליו, כי זה ממש גדול, זה נחשב חמישה פיט שאני יכולה להתקוף שלו. לא, צריכה עוד צעד אחד. את מודעת לזה בתור התקיפה הראשונה שלך, את תסיימי את הקרב הזה, נכון? היית יכולה בשביל לעמוד על הספיריט של הוופן במקום, את יודעת. כן. אני הולכת לשם. היה לך תנועה לזה. למה עכשיו זה לא זז? אה, לא. 35? אז לפה. עד יותר. עוד אחד אני יכולה? כן. ואז את יכולה להתקיף אותה אם את רוצה. להתחרע עליו. כן, נכנסת לרייג' ותוקפת ברקלס ונכנסת בו בכל הכוח. אז שיפט ואלט, אל תשכחי. הוא אבסומן. עושה את הכל. רק לא הפעלת את הרייג' אז הוא לא חושב את הנזק. כן, כן. רגע, אני צריך לעשות את זה עדנית. שרף פייר 5, 12 ועוד 3 לרייג' זה 15 ועוד 2 מהסלאשינג זה 17. עוד אחד. I will do it again. אני צריכה עכשיו לעשות משהו כדי להוסיף את הרייג' כדי שלא תוסיף את זה בפלוס 3. לא, כבר הוספתי את זה, זה בסדר. אוקיי. הסמל של הקובייה, לא על... אופס. זאת מכה יפה, חוץ מזה שהסלאשינג דמג' נמוך. אז כן, הכל מחושב פה. מוריד לו 17. זה אותו נזק כמו הקודם. הוא ממש נראה רע, פשוט הוא מכוסה בנוזל שחור ודביק, שאפילו כשאת מוציאה את החרב ממנו, נוזל שחור נוטף לרצפה לידך, אולי אפילו על הידיים שלך, ובגלל שהחרב שורפת את זה, יש פשוט ריח של נוראי של ביצים רקובות. איך יצור חוצפן, מטנף לי את החרב ככה. ובסוף תור אבריל, הוא יעשה עליה טריפ אטק. לגולגל 16 סטרנגף, סגל? כן. זה כל כך קטן, אלא מה אתה רוצה ממנו? זה הרצונות זה השני, זה הרצונות של המסך שלי. זה על הסטייפינג. את מצליחה לצאת מזה בלי בעיות. תור אברוס. אני לא חושב שהוא הציל מאז, אז אני אעשה לו עוד פעם מיינדסליבר. זה לא נראה לי רלוונטי. לא, לא כולל. זה לא כולל, מה ה-DC של זה? 16, גם אם הוא גגל... זה לא... או אם הוא גגל... אם הוא גגל... זה 4, לא, הוא בכל מקרה הצליח. לא.
אוקיי. יעבור, תסתכל לי כזה... חזר לתור אבריל? מה? לא אמור להתגלגל? מחלה? לא הייתי אחרונה, הייתי אחרונה. לא, זה הקפיץ את המסך לאבריל משום מה. אני בודק משהו? לא הייתי אחרונה. הוא בודק, אוקיי. רגע... לא, אני לא אשתמש ביכולות שלי. זהו, אז אני אסיים את התור. מה אתם? תור מידנייט. רגע, מידנייט ראשונה. כן. מידנייט, פליז דסטרויד הים ואין דיס שיט. אוקיי. עם מחציא איים פורן ריפ. זה יהיה רגנר. רגע, בתורו, שתי השרשראות שאבריל אומרת לאדם מתעוררות קצת לחיים, ופשוט פיש אחד ועוד אחד לא... זה תעשה עוד פעם, כי זה עשתה רקלס. תייחס לזה בתור מתקפה אחת. אורייט. יש לו אדוונטד. אז הוא פוגע ועושה לה 17... סלאשינג ופירסינג שבקושי מזיז לה. אברי, את חייבת להפסיק להיפגע מכל דבר. איך, חובבן הזה לא עושה לי כלום. אברי, למה את עומדת בזה שרגנר קורא לך סתם ככה רגישה מדי? טוב, רגנר. רגנר רוצה שיהיה לו ערך. כן, אני יודע, אני רק לקח לי רגע לסמן, אופס. יש משהו קצת מפגר שלפעמים אתה לא רואה את הספלים ואתה צריך לעשות זה? מה? אני לא מכיר את זה. שמה? הכל פועל תקין. הנחשים שלו נעלמים לו. כן. טוב, זה לא פגע. לא, צריך שרן יגיד לנו מה היה הגלגול הראשון. הרגע. אתה לא לוחץ אלט כשאתה תקין. לא, זה היה חמש. הגלגול הראשון היה חמש, כן. טוב, אני גרפלד. אז אתה לא זז. אז אני לא זז, רגע, אז הייתי כאן. אז אני פשוט אזרוק עליו ומה שלי באינבנטורי ג'אבלין. זה כן יהיה בחיסרון. אוקיי, אז לא, אז סיקרט פליים, שור. אז זה לא בחיסרון, זה כל היתרון של זה. יפ. כן, גם אם הוא יוריד 4, הוא עדיין מצליח. הארבע נעלם בפעם הראשונה שהיה לו משהו עם הצלה. כן, אבל הוא עושה מיינסליבר שוב. אבל זה לא פגע. נכון, זה לא פגע. כן, אז יש לו יתרון על הצלה הזאת. הייתי צריך לעשות טון דד, למה אני מקשיב לך? אבריל! הוא הפחיד אותך קודם, תראי לו מה זה. רגע, איך אני מעביר? אני לא רואה שום ימינה. זה עבר. זה יהיה משעשעים, גם אבריל תפספס עכשיו. למה שמת עצמך אסד וופן? למה לא? זו השאלה. אין מושג. כי אין לך אסד וופן. יש פה בעיה עם אסד וופן ורגנר כבר כמה זמן שזה מופיע עליו רנדומלי. אני לא מבין אותה. יאללה, תורך. כן, מידנייט צודקת. אתה ניסית לעצבן אותי עם זה שהתחפשת לאמא שלי ואתה תשלם על זה. כן. נראה לי גם אם אנחנו מחסירים את הסלאשינג דאמג' זה מספיק. קול את. תגידי אחר כך קצת. לא רק תומי אלבו. סלאח. סתם ככה. זה כזה, סתם חותכת אותו ונצפית שזה יהיה יותר יפה, שתתפוצץ או משהו. אז אנחנו רואים את אברי פשוט חותך אותו עם החרב, אנחנו רואים גאש עצום שנקפרה בבשר שלו, משפריץ החוצה, נוזל שחור ודביק, והיא אומרת לו, ציפיתי שתתפוצץ או משהו, אבל הוא לא מתפוצץ. הוא קורס לרצפה, סוג של מתיישב על העקבים שלו, ואת רואה אותו ככה מסתכלת על הידיים שלו, על השרשראות שתופסות אותן, הוא לאט לאט, אתם רואים, הוא מתחיל להינמס, ממש כמו בובת שעווה תחת לאוויור, והגוש האדום נמס לרצפה, נספג בתוך הפנטגרם, לא נשפך החוצה, והגוש העצום הזה של
3 מטר שד. הצרחה לאט לאט מתעמעמת ונחלשת, אתם קולטים תוך כדי שהקללות באינפרנל השתנו לצעקות בקומן, כשהוא פשוט אומר לא, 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 ופשוט הדמות של השד נמסה ממנו, וכל מה שנשאר שם יושב על הרצפה זה ילד קטן, נראה כבן 14-15, והוא כולו מכוסה נראה כאילו לבוש בבגדים שפעם היו סוג של בגדי אצולה, אבל הוא כולו מכוסה בנוזל שחור שעדיין נוזל ממנו, ואז הוא מסתכל לכיוון אבריל, ונראה שהוא מנסה להושיט את היד כדי לאיזושהי בקשת עזרה, ואז הוא glitches out בפסים שחורים ונעלם שם. אפשר לזרוק על השיט הזה religion? כן. Thank you. מידיים מתחילה לחפש בינתיים מתחת לכיסויים לראות אם יש משהו מעניין. אשר הולכת לעזור למידנייט. כן, וכל השרשראות צונחות לרצפה בקרקוש מתכת גדול. 23 religion. מתחת לכל הכיסויים יש, כמו שאמרתי, יש כיסאות ומתלים ומה שנראה כמו מראות עומדות ובובות חייתיים. פשוט בגלל שאפל פה קצת תחוב פה והכל מכוסה בבד שחור, זה קצת נראה גלומי. עם 23, זה נראה לך, זאת אומרת, הדבר היחידי אני חושב שמתחבר לך בראש זה This is a devil's deal gone wrong. הילד הזה היה חלק מאיזושהי עסקה והוא כנראה נדפק בה. A warlock wannabe. אולי? אוקיי. מידנייט עוזרת לאברוס לקום, או מסתכלת על כולם, ואז מסתכלת על אבריל. אבריל, שנסיים את החלק עם האצולה הזאת, אני חושב שהמאנר הזה מתאים לנו כבר. המאנר הקודם הוא קצת קטן לנו, המאנר הזה מתחיל להיות נורמלי לגדלים שאנחנו צריכים. אוקיי. אני הולכת לשאול את הילדים, מכירים את הילד הזה שהיה פה. אתם יכולים להוריד את ה-conditions. כי השרשראות גם סביבכם השתחררו והרפו. קול. טוב, יאללה, יורדים למטה. רגע, משהו מעניין בחדר הצדדי? לא. לא? היי גנבת, בואי. כן, ככה, היא באה לכם, שמעתי המון צרחות, מה לכל הרוחות קרה שם? שד. אלא, זה אבריל? שד? שד. שד. ילד שהיה בתוך שד. שד שהיה בתוך ילד. יס. טוב, בואו נמצא כניסה אחרת, הם חייבים להיות כאן איפשהו. כן, אבל אני רוצה לשאול משהו את הילדים קודם. תעשו כבר את הילדים, שיר. זו שאלה חשובה. אהבתי שאני גררת עם שיר. כן, כי אין לי כוח לחכות לך, כי את לא עונה לי. אז שיר הולכת לילדים. ועושה להם, היי, אתם לא פה. הילדים לא נמצאים שם. מעולה. אני מחפשת אותם פה, את תחת הדלת. חיפוש מהיר, היא רואה, היא מזהה משהו? לא, זה נהיה כמו חדר ילדים, עם כל הבובות הצעצועים. היא לא מזהה ילד מתחת למיטה, מתחת לשמיכה, בתוך ארון? לא. לא. טוב, נו. בוא נרד למטה. אין שם ילדים שם. לא, רציתי לשאול אותה אם מכירים את הילד הזה שראינו. מה אתם עושים? אני בחדר של הקהל, מתחיל לחפש קלטות אחרות בקהל. הם נראים ערים יותר הקהל? לא. למען אמת? Game investigation. אפשר לעשות ערד לך עם כפפת ברזל, אתה רוצה שאני אגיע לזה investigation? כן. לפעת אדמנטייט. לא, פרספשן, לא פרספשן, פרספשן. אהה, שש.
שש זה מרשים. שש זה מאוד מרשים, זה חלק מהיכולות המיוחדות של שיר, לגלגל נמוך. שנייה. רגע, אבריל, יש פה דקט. סלחו לי רגע על זה. הוא שיקר אותנו החוצה. יש להם אינטרודר ספל אלרט. לוחצים וכל הסרמה. כן, אז שיר עוברת וסותרת לעוד איזה אציל, לא נראה שמצב שלהם משתנה. בוא נרד למטה, יכול להיות שזה היה חלק מהעניין. רגע, יש פה דלת שלא ראינו קודם, מה אמרת מידנייט? אתם שומעים מידנייט רצה באיזה מסדרון? באיזה מסדרון? מידנייט, תגלגל פרספשן. לא, מידנייט תגיד לי מה הפאסיב פרספשן שלה, או שאני אבדוק. הפאסיב פרספשן של מידנייט. 17, מידנייט is very perceptive. את רואה שתי דמויות קטנות. רצות לאורך החצר הריקה לכיוון הבטוחים. שתי דמויות קטנות רצות לבטוחים. אוקיי, בסדר. היא צועקת להם, הילדים ברחו לבטוחים. אוקיי, נשאל אותם אחר כך אם מכירים את הילד, יכול להיות שזה אח שלהם. אני ממשיכה במסדרון פה. לא יורדים למטה? היא נכנסת בדלת אחת, פתאום יוצאת בדלת אחת, אני ממשיכה מפה ונלמדלת היא. למה כל הזמן זה עושה לנו פוקוס לג'נט וויזל, או שרק לי זה עושה? לא יודע למה, אני אקד לך לדעת. כנראה מסכמן. אברוס, שפשוט נלך לחדר אורחים, זה נראה לי סביר יותר שהם יהיו שם. איפה אתם? איפה אתם? אנחנו עדיין פה בחדר למעלה. כן, אתה ירדת למטה? אתם מסתכלים ואתם רואים עוד הרבה אנשים, גם חלק מהשומרים נמצאים פה, כולם באותו מצב. מידנייט יורדת במדרגות ומסתתרת בתוך השיחים. אוקיי. רגע, איפה אתם? יורדים למטה. יורדים למטה? מי אתה, אברוס? חכו רגע, תגידו, אורחים, יכול להיות שזו הבובה שמה משפיעה עליהם, או שאמרנו שהיא לא קסומה? מה אמרנו על הבובה הזאת? לא יודעים. הבובה הזאת קסומה, אבל אנחנו לא יודעים אם זה... אתה יכול... אתה גילית שהבובה הזו זה קונסטרקט. איזה בובה? הנימבל רייף. הנימבל רייף. כן. היא לא קסומה. היא קונסטרקט, אמרת. כן. קונסטרקט בגדול הם... בסדר, לא משנה, זה עניין של הגדרה. טוב. לא בכך קסום. ערן, האנשים שאני רואה פה נמצאים פה, או זה נשאר מצלע אחרת? לא, הם נמצאים פה וכולם באותו מצב. הם שוכבים. כן. טוב, בואו נצא החוצה. שור. היי שומר, זוז. כן, גם השומר. דוחפים את הגופה שלו הצידה. בוא נלך לבית האורחים! רגע, סגרתי את הדלת במקום לזוז! זה הדלתות מעצבנות במובן הזה. איפה הוא בית האורחים? איזה מהם זה בית האורחים? זה כן, זה שמאלה למעלה. ערן, אתה רוצה בשביל לגרור את כל הקבוצה לשם? רגע, איפה כולם? מינייט בתוך חדר מספר 1. לגרור אותנו? אברוס ורגנר יוצאים מאחר של השומר. אני לא הבנתי איפה אנחנו, כאילו אני אמור ללכת איתם, אבל משום מה, אני בגלל שלא הייתי פה, אז... אז בורחים לכם, בלי להסביר לאן הולכים. בסדר, אז... בית האורחים לתפוס את הילדים ואת מה שהם בורחים אליו, שזה כנראה ההורים שלהם שאחראים על זה. רגע, כולם פה? שלום ילדים. כולם פה? אמרתי לכם שהיה צריך לתפוס את הילדים. רגע, לא כולם פה, חסר לי מישהו. אבריל ושיר נמצאות על אותה משבצת. פשוט... שיר... זה שתהיה יותר בנוח להזיז את זה ככה עם כל הדלתות, ערן. אוקיי. אז... איפה ה... נוט שלי? There should be a note. There's a note. זה החדר הכניסה של החדר אורחים. יש פה מתלים, ועל חלק מהם יש גלימות, ו... במקום להניח את המגפיים. אני הייתי פה קודם, חכה לסבלנות.
אין זמן עכשיו לתורות, מידנייט. אוי ואבוי. טוב, למה אנחנו הולכים אחרי הילדים? אנחנו לא רוצים... כי ככל הנראה הם בורחים להורים שלהם שאחראים על זה, ואפשר להוציא מהם מידע. זה החדר אוכל של החדר אורחים. יש פה שני שולחנות עם כיסאות, ומקום סכום, כמה פסלים ובשביל היופי. אנחנו מעדיפים ללכת לתוך הצינוק. אנחנו נסיים עם הצינוק ברגע שנבטח את הכל. אוקיי. מה זה כאן? חדר 6. חדר 6. אתם רואים את השש? אתם לא אומרים לראות את השש. אני רואה שש. אנחנו רואים את המספרים. רואים את המספרים. בסדר. זה עוד סוג של סיטינג רום. כיסאות, אח, פסנתר. זהו. אוקיי. או, יש כאן דלת, בואו אחריי. אוי ואבוי, מה מצאת? מינה מכוונת אותו לראשון שיצא מהדלת מולה. חמש... בכל החדרים שיר מחפשת את הילדים. כרגע אתם עוד לא מוצאים אותם. החדר הזה מכיל שולחן ביליארד, שולחן קלפים, ומקום לשבת ולשחק. אוקיי, זה סתם ציור? כן, זה ציור על הקיר. אוקיי. זה בזמן להרביץ לו לראות אם הוא אמיתי או לא. כן, לא סודר. מידנייט מצאה איזשהו חדר יחסון, כמה ארגזים וארונות. ומדרגות כלפי מעלה. הדבר הבא? תחכה לראות שמישהו עוקב אחריו, אז תעלה. אבריל, שנעקוב אחרי מידנייט? שנייה. איפה שיינר נמצא חדר 4, זה המטבח. הוא נראה הרבה יותר פשוט ויותר סלף-סרווינג מאשר המטבח באחוזה. אוקיי. כן. פלופ אחרי מידנייט, במדרגות למטה. אל המדרגות. מדרגות למעלה. אל המדרגות למעלה, לא למטה. זה כאן, שיר פה, תנסה לפתוח את הדלת. לא היו ברוכים, לא היית אומרת שיש תצא. רגנר יוצא אל המרפסת. לא רציתי שמי יישארו שם. מידנייט מוצאת את המדרגות כלפי מעלה. רגע, יש פה דלת נעולה. לא, אני בא. יש למי שתיים. רגע, אבריל, תעזרי לי עם זו. אוו. אחרי קרובר. אתם יכולים להגיע מהמרפסת, אתם שומעים מהצד השני, אם אתם מדברים על הדלת הזאת. לא, זה לא זאתי. זה מי ששום, זה אבריל היה דלת אחרת. קחי את הקרובר. כן, רגנר מצא חדר שינה גדול ומרשים, עם יציאה למרפסת. וכן. ומה שנראה, מה שנראה כמו an owl bear rug. אתם שומעים מכיוון מידנייט ברלה, ברלה, צא החוצה, אבל ב-creepiest voice you can hear. לא נראה לי שזה באמת יודעת אותם לתחושה כזו. רגנר חוצב בדלת. פשוט יש כמה דמות של לחצוב בדלתות. אנחנו יכולים להשתמש בקרובר לדלת שכאן, לידינו, אירן? גלגל סטרנגט ביתרון. יתרון זה שיפט או אלט? אלט. ותעשי את האלט כשאת לוחצת על המילה ability check. זה לא ביתרון. זה כן? זה היה ביתרון. את רואה שכתוב H2D20HK? רגנר ממוסס את הדלת לרסיסים. ואתם מעקמים מספיק את הדרך כדי שאפשר להיכנס. אין פה ילדים, זה לא שווה כלום. עוד חדר ריק, אתם שומעים מרחוק. קליר! אנחנו בעיקרון עושים סוואטסטים. כן, ומידנייט גם מצא כמה חדרי שינה למעלה. נהיה רגע, גם פה פתחתם את זה? פה יש עוד אחת נעולה. יאללה. איפה? פה? כאן, לא סימנתי. אוקיי. לטס גו! יאללה. וורהמר. פטיש המלחמה. בש, בש, סמש. כן, הבנתי. הבנת שאני צריך להמשיך לזרוק? הייתי יורדת לאט לאט מלמעלה נקי. אין פה ילדים! תוך שהיא מחזיקה סכין מדמם.
חסר לנו עוד דלת אחת. כאילו שתי דלתות. צריך לפתוח... למעלה נקי, נקי. לא, אז יש עוד דלת, יש עוד דלת פה. יש עוד דלת בחדר שינה. אני סתם רוצה לראות אותה למעלה. מידנייט לא תמכה בשום דבר. זה אדם שלה שהיא נחתכה בטעות, מה? מאוד מקווה שזה אדם שלך, מידנייט. הנה, הסתכלנו פה, נקי. רק רציתי לראות את המקום. אוקיי. קליר. רגע, אז לאן השני ילדים אתם בלימה לנלמו? חדר נעול. איפה? תלכו אליו. איפה? שנייה. אין פה. איפה אתה רוצה לדעת? תעשה סימון עם איקס. זה לא חדר נעול? לא, יש דרך המרפסת. כן, בדקו אותו. לא, לא חדר שמונה. בחדר שמונה. מה? יש פה חדר נוסף ונכנסו אליו כבר. כן. אוקיי. שם יש שבע נוסף. כן, יש שלוש חדרי שבע. ורן אמר לנו, לא אמרנו גוגל פרספשן, למרות שאמרתי ששיר כל חדר מחפש את הילדים, אז אני מניח שהם לא נמצאים שם. לא זוכר שאמרת דבר כזה. אני אמרתי דבר כזה בקומה הראשונה. אבא רוס, אפשר לקחת את השטיח איתנו? אתה רוצה ששוב אני אכניס את שיר כל חדר לחפש את הילדים? אולי. היא שולחת את מלודי גם לחפש אותם. אוקיי, אז אני לא יודע. יחד איתה, רן. שנייה. שיר ומלודי מחפשות ילדים מתחבים. מקסימום הדרך השנייה למצוא אנשים כשמתחבים בבית היא לשרוף אותו. לא שורפים את הבית. לא, זה ילדים, הם לא יפעלו בצורה חמה. אבל זה לא הבית שלנו. על מה אתם מדברים? אחד רצתה לחטוף ילדים, השני רוצה לשרוף אותם. כן, כי אם אתה חוטף את הילדים, אתה יכול לגרום להורים שלהם להיכנע, ואז הם לא יגדלו בלי הורים. הם יגדלו בלי הורים. ההורים שלהם ידעו שהם אצלנו, אם הם אפילו לא יכולים לתקשר עם ההורים שלהם, כי הם אצלנו. שיר, לא, אנחנו לא מביאים ילדים איתנו, אנחנו הולכים למקומות מסוכנים שדברים תוקפים אותנו והם יכולים למות. אבל אני לא רוצה שהם יישארו בלי הורים. בוא נמצא את ההורים שלהם בשביל שהם... אז אחרי שרצתם דרך החדרים ולא ראיתם את הילדים, שיר עושה מעבר שוב זהיר יותר בין כל החדרים, ובחדר הזה פה, כי מסתכלת מתחת למיטה, היא רואה שני ילדים כזה מסתופפים תחת למיטה. תגידו, היא עושה להם מיינר אלוז'ן של הילד בן ה-14 שהיינו בלבוש אציל בתוך השד. דונט הרט אס! אני לא אפגע בכם, תגידו, אם תענו לי את האמת, אתם מכירים את הילד הזה? גלגל פרספשן, למה יש פה מידנייט ענקית? יש מידנייט ענקית? אני רואה פה בפינה, זה מוזר לי. איפה מידנייט ענקית? יכול להיות שזה רק אצלי. רק אצלך, אוף, רציתי מידנייט ענקית. בואו נעשה פרספשן. למה פרספשן ולא פרסוויז'ן? למה פרסוויז'ן? פרסוויז'ן! כן, פרסוויז'ן. אם כבר זה אינטימידיישן. האם זה כישלון? לא. שניהם ככה, הראשים שלהם מבצבצים החוצה. לרגע כשהם מסתכלים לכיוון, מסתכלים אחד על השני לרגע, ואז הילד בולע רוק ואומר, כן, זה האח הגדול שלנו, אוסוולדו. יופי, אתם צריכים לברוח מההורים שלכם, הם הקריבו את אחיכם הגדול. הם מסתכלים עלייך, איפה ראית אותו? מוקרב בתוך שד. קטן. אני מספרת להם את האמת, שהם ידעו שההורים שלהם מסוכנים להם. לא, לא, את משקרת, הוא הלך ללמוד בנבר ווינטר. בסדר, הוא הלך ללמוד בנבר ווינטר. אני אפנה אחרי זה למישהו שיסביר לכם. הוא הלך ללמוד בנבר ווינטר, בסדר. אמורים להיות כבר בגיל שהם אמורים לקבל חדשות קשות. רגנר קורר... רגנר... היא יוצאת משם. אוקיי, יוצא משם, או יוצא משם, גם סוגרת את זה ואומר, שיר, את עכשיו הולכת לעזוב את הילדים האלה, בשקט, את מבינה אותי, את לא הולכת לדבר איתם. לא, אני הולכת לקרוא למישהו כמו קיירו שיבדל לטפל בהם, כי ההורים שלהם הקריבו את אחיהם הגדול לסתנים. שיר, אחרי ההרפתקה הזאת אנחנו הולכים לעשות שיחה ארוכה. עכשיו אין לנו זמן לזה, בואו נתקדם. האמת, עכשיו אני גם לא צריכה לחטוף אותם, אני בסדר עם לחסל את ההורים שלהם. אז מעולם לא הייתה לחטוף אותם.
לא, זה כן היה עוזר לשמור להורים שלהם חיים. אנחנו ננהל את השיחה. ערן, איך קוראים... רגע, שנייה. ערן, איך קוראים... סורי, תמשיך. אני רק אומר, אנחנו ננהל את השיחה הזאת אחר כך, ואני אעשה פוב עם הוורמר בפה. ערן, איך קוראים לעצינים? קאסלנטרס? קאסלנטרס. אוקיי. אני שומע את הכל... אני... זה עזבה, אז אנחנו יודעים איפה הילדים. טוב, אני אעשה סנדינג. ברגע שאתה מתכונן לעשות סנדינג, אז בלק וייפר רצה לכיוונך מעלה מדרגות והיא באה אליך ובדיוק שכחת מרים את היד לעשות את התנועה אז היא מניחה עליך את היד ואומרת בואו מהר החוצה, משהו קרה לכל האנשים אמרתי לכם ללכת למרתף קודם God damn it בוא נצא החוצה פאק שם שם רגע, זה לא דלת, זה חלון. זה דלת. כן. נמצא מהחלון. כל מי שאתם רואים פה בחצר, כל מי ששכב שם נענק מכאבים, עכשיו יש שלולית דם מאוד מרשימה סביב אזור הראש שלו, מה שנראה כאילו יוצא לו מהפה. וכולם נראים חברים ובבירור ללא רוח חיים. אוקיי, אז יש לנו זמן לשורט רסט? לא, בוא נלך לטפל בזה. God damn it. אמרתי לכם לעזוב את הילדים הדיוטים. זה בסדר, זה הצילים, יש להם כסף להחיות עצמם. ערן, can you unpause the game? שנייה, אני רוצה עוד לארגן עוד כמה דברים. טוב, אני רוצה לשלוח, אני פשוט רוצה לשלוח הודעה לקיירו שיבוא לקח את הילדים האלה. כן. או, יופי. יורדים למרתף, סוף סוף. עכשיו שאין לנו שום דבר למהר, לא. זה כזה הודעה לקיירו, יש פה יתומים לעתיד שיוריהם הקריבו את אחיהם לסתנים. בוא למשפחת קאסלנטר. יש לך ביזנס. יש פה זוג ילדים שההורים הקריבו את הבן הבכור לסתנים. זה סגנון ההודעה. כן. כאילו, ואני באמת אבזבז, הנה. אני אשלח איזה, קיירו, מזל טוב, קיבלת סנדינג. קיירו אומר, אני כבר מגיע. וזהו, הוא כבר הגיע. נתקע לי המשחק. תעשה ריפרש. החבר'ה כאן... רגע, יש לי פתרון שיקל לנו. אנחנו יורדים למטה לחדר במרתף שהיינו בו, נכון? כן. יופי, ערן, תזיז אותנו לשם בבקשה. כן, בבקשה תזיז אותנו לשם. כן, תעשה טוב, תזיז אותנו לשם. הדלתות כאן זה נוראי. אז לא צריך להסתבך עם כל המעבר הגדול. מבקשים מערן פשוט. תזיז את כל המעבר. שנייה, אני רוצה לוודא שהכל פה מסודר כמו שצריך. אני רק רוצה להגיד שהמדרגות זה סיוט, אתה תמיד תלחץ על המדרגות במקום ללכת מהם. לא, אתה צריך להשתמש בחצים בשביל זה. ואז פועל טוב. אם אתה עושה את זה ממש בקצה, אתה יכול להזיז את הדמות שלך. כן, אבל זה קשה. אני פשוט להשתמש בחצים. אוקיי. אני דווקא מאוד אוהב את המדרגות, כי אפשרת לי בלחיצה לעבור לנקודות שמעניינות אותי. איפה כולם? לא, זה יעיל. אנחנו כולם באזור פה. מינה היא נמצאת במרתף, אין לה מושג לאן ללכת, כי היא חיה לה רציבה והיא פונה לכיוון. איך היא כבר הגיעה למרתף? איך מידנט תמיד מגיעה קודם לכל המקומות? רגע, איפה מידנט? אני לא רואה אותה. מידנייט זה לא נראה לי הדלת הזו. כן, איפה את הולכת? זה פה. למה כולם נעלמו ואני עדיין כאן? כי אנחנו פשוט התקדמנו לתוך המקום שבו צריך לפתוח את הקיר. מישהו רוצה לבחון טוב את הדלת הסודית הזו? שיר אומרת בקול ולא בוחנת. רגע, רגנר פה כי הוא ברח לי. רגנר לא מברחת. הייתה יד ענקית שניסתה לתפוס אותי. איפה הבחורה? איפה הבחורה? זה התפקיד שלה לפתוח דלתות. כן. אני לא רואה את מידנייט. בלק וייפר. בלק וייפר, פתחי בבקשה. בלק וייפר, זה התפקיד שלה לפתוח. איפה מידנייט? מידנייט פה, לא? מידנייט פה מידנייט. מה? אני לא רואה אותה.
תעשה F5, אני רואה אותה. שנייה, שחר משהו דופק, אנחנו מבקשים עם בלק רייטר. שחר מציק לי. שלנו חור בראש, זה מה שאתה עושה, שחר. שחר, אתה יודע שבפורטבול הול יש לנו מובובול סיג'רם, נכון? שמביא פלוס 5 לאתלטיקס בשביל לשבור דלתות. ואז אתה יכול לגגל אתלטיקס ולא סטרנג. או, למה לא אמרתם את זה קודם? אתם באים לשם ואומרים, אומרים לבלק וייפר, הנה, את הדלת, אנחנו לא נפתוח לה. ביור מג'יק! לא הייתם... איך? ביור מג'יק! קסם, קסם וקסם. היא ככה ניגשת לזה, מסתכלת, תוריד לך, בוחנת את הקשקוש הדהוי על הקיר, ואז פשוט שמה את היד על הציור הדהוי של השמש באמצע הגביע, מסתכלת כאילוכם, באמת, אף אחד לא ראה את זה, וכזה... וכל הדלת כזה, ואז זזה הצידה. שירו מסתכלת עליה, אני מוניץ, את גנבת, זה התפקידים. רגע, איפה הכסף? הכל נעלם פה? כן. מאדר פאקרס. עכשיו, לקחנו דברים. כשאנחנו נוסעים לחדר, אתם באמת רואים, כל השקי זהב נעלמו. אפילו החפצים הקסומים שהיו פה, לא נשאר מהם כלום. אוי לא. הכתר לקחנו בסוף או לא? כן. הדלת פתוחה או שאתה רוצה שנמשיך להספים וורמר? אתה מנסה לשבור את הדלת? כן. אתה לא מצליח, זאת דלת ברזל. רגנר, די, בוא. אני בא. וכן, כל מה שמרביץ לזה זה כזה קלנג ששומעים בכל המרתף. אני מניח דרך אגב ש... שעבורוס הביא לקיירו ערן את המיקום המדויק של הילדים באזור? שחר, למטה! כן, אני בא. מחוץ לאחוזה הראשית. כן, זה כאילו חדר אורחים, קומה 2, חדר ראשון משמאל. אני אגיד לו את זה, היה לי הרבה מילים. ערן, אתה מקבל את זה שקיירו בדרך לילדים? כן, אין בעיה. עבורוס נכנס ראשון. הוא כבר מכיר את המקום. יש פה גרם מדרגות סלולני. האור היחידי מופק על ידי כמה לפידים קטנים ויש יציאה, יש כמה דלתות מכיוון דרום ומה שנראה כמו עוד מסדרון מכיוון צפון. במרכז פה יש עמוד אבן שעל וב ממנו תלויה טבעת מפתחות. אוקיי. אני רואה מצח כחול ועכשיו נגיעים פוז. ואתם שומעים מאיזשהו מקום פה, פשוט מגיע מכזה... מאיפה בערך? יש לך יכולים למצוא כיוון? לא. מלודי מצליחה למצוא כיוון? בוא נסגור את זה. זה מהדהד. זה נמצא למטה. אתה בטוח שאין שום דבר במקום הזה? אנחנו נחקור את זה למעלה נראה לי, אחר כך. אוקיי. נעסק בבעיה המרכזית. איפה פה למטה? פה. דרך הגר המדרגות, יש עוד מסדרון ויש מה שנראה כמו שתי יציאות לו. מצפון תלוי על הקיר פורטרט עצום של אדם עם זקן חד ושתי קרניים קטנות יוצאות לו מהמצח. וכן, יש מאחוריכם גם דלת. אתם שומעים את מי זה? גילית מי זה בדרך לפה? כן, הוא יודע שזה אסמודאוס. היא מסתכלת על הפוטרט כזה, אבא, וממשיכה ללכת. שיר ואבריל הולכות מיד לאחד המסדרונות, ורואות שם שד עם זקן מאוד מאוד מרשים, וסוג של גלייב שהוא מחזיק, נוטף דם, וברגע שהוא רואה אתכם, הוא מחייך חיוך מלא שיניים. מלא שיניים מאוזן לאוזן ממש, ליטרלי, והוא פשוט מכין את ה... מביא את הגלי שלו למצב מוכן, ואומר, ולא אומר כלום, הוא פשוט... לא, הוא לא אומר כלום, פשוט רואים אותו מחייך. אתם רואים אותו... שיר עומדת מולו, מכוונת שרביט ועושה טום. אוקיי, רול... רול נשתף.
אגב, אתה יכול למרכז אותנו? כאן. שם אנחנו. איפה? איפה שרגנו לא מסתכל. אני... אין לי מושג איפה אנחנו. אתה לא רואה אותנו? נופ, אני טענתי את הדף אפילו מחדש, ואני רואה את כל המפות, אבל אני לא רואה איפה אנחנו. תשים רגע את מלודי בצד כשאני לא זוכר אותו. אין כרגע קומבט פעיל. כששירו המפלצת שולחת את מלודי מאחורי קיר תמיד הרן. כן, בטעות כיוונת את כולם למטה, אבל הסטנים מסתכלים עליכם. רגע, איפה הסטן נמצא? באיזה כיוון? אתה יודע, הוא פה. אתה ראית אחד מהם. כן, הפעם קודם שהיית פה, אז ירדת ואז התקעת פה במורד המסדרון וראית את השד הזה. שטורף, לגלגל אבריל. כן, אבריל לא צריכה לגלגל את זה. לא, אני לא רואה שום דבר. אני מקווה שלא לקיבית את האש. לא, מה, יש לי לפיד. יופי. זה אמור להפיץ אור עכשיו. זה תמיד מפיק אור. אבריל, תני לו להגיע. אני אחסום אותו, את תרביצי לו מאחוריי. סבבה? שוב. יכולה להכין מתקפה אפילו אם את רוצה. או לעמוד ליד שיר שיהיה לך לחסון. אז אני בינתיים מכין מתקפה, אבל אני לא באמת יכולה לתקוף דרך שיר. ולא דרך לחסון, כי זה דרך הקיר. כן, זה קשה יותר, אבל זה אפשרי. אני אתקוף אותו אם תהיה לי דרך לתקוף אותו בלי לפגוע בשיר. אז that's it. עשית את שיר לאלכסון ולהתקדם. לא, השיר אבל היא... השירי אבל היא השיריון. עדיף לה לעמוד בקאבר להרביץ ואז הוא תוקף בחיסרון. זה למה... אבל שיר גבוהה ואני קטנה. צריך להביא לך פייק שתתכופפי ותעשי מתחת. שיר מתכופפת, אבריל תוקפת, והיא כמה חזרה. מיינסליבר עליו, הוא נכשל, הוא חוטף את הנזק. שנייה. אני יודע שלא רואים את בר החיים שלו בגלל החשך. לעולם לא תנצחו אותי, החיים שלי מוסתרים על ידי קיר. אני לא יכול למוץ. אתה אמור לראות מעבר לקיר. זה אמור להיות מצויר מעל החשיכה. אוקיי, עכשיו אני רואה. שכחתי שצריך לסמן אותם. כן, סליחה, שכחתי לשים עליו נזק. אני אגב עדיין לא רואה שום דבר. תחיל את הסורדנס ו... סגור את הדפדפן, פתח מחדש. מידנייט. מידנייט תיכנס בין הרגליים של אבריל. הסתכל על השד. מה? טוב, עכשיו. לא. תפסיקו לפתוח את הקריות. שלושים. היא תזוז מתחת לשיר, כי היא יכולה. ותמשוך אותו אלינו. פינג פונג. אפשרות. אוקיי. פולס 10 פיט. אז נזק ופולס 10 פיט. והיצאת לתוך בסוף התור של מידנייט אנחנו נגלגל את זה. 30? כן. גלגלנו 30. כן, גלגלנו 30. זה חשוב מאוד לדעת שגלגלנו 30. יש. אני חושב ש... אני מעדיף את 45, אבל 30 סבבה. היא תרוץ קדימה, בלאק וייפר. אני מעדיף 42, אבל זה העדפה אישית. והיא די אומרת לכם, בוא נגמור את זה מהר, מי יודע מה פספסנו? והיא תרביץ לו. כמה המוטט? פספסנו את ההלוויה שלך, שיר צועקת לה, מאחור.
מה? היא מתאבדת לקרב. רצה לדבר עם שיש לה גושי פלדה. היא עושה אחד. עם סניק אטק. נייס. ואז היא תעשה את זה שוב. רק. ושוב. ערן, רק שאתה יודע שאני לא רואה את הקרב, אני לא רואה טוקן שלי, או שום דבר באקשן. הוא רואה, הוא נמצא במפה הלא נכונה, זה נראה. סיריוסלי? אתה יכול להפוך את טמפל אוף סמדאוס לאקטיב? סליחה, מוזר. אוקיי. שחר, אתה רואה את ה-X? הנה, עכשיו, הוא היה במפה הלא נכונה. כן, אז היא הלכה פנימה ושיספה אותה טוב טוב. יש עוד משהו מגניב שהיא יכולה לעשות בתורה? נראה לי שלא. כן, יש עוד משהו שיכול לעשות בתורה. שאלה כמה תנועה נשאר לה. כן, היא עושה בונוס אקשן דיסנגייג' וזזה אחד אחורה. תמיד לא זזה הרבה אחורה. נתקע לי הטוקן. אוקיי. בחור שכזה רץ עד לכאן. מסתכל על כולכם, כנראה אברוס ורינה רואים אותו, ואז הוא מתחיל ללחשש באינפרנל, ויעשה את זה. שמישהו עושה קאונטר ספל? האם זה לחש? לא. זה סמון דאבל. עוד משהו שאנחנו נעשה ממנו דבק. זה עוד אחד? עוד אחד כזה. יפ. הם יכולים לזמן אחד את השני? וזה לא נגמר, כל אחד שמזמנים... זה כנראה למה יצא לרן 30. אמרתי, אני מעדיף את 45, אבל 30 זה אומר שהוא יצליח בזימון. זה גם לא נגמר, כי כל אחד שמזמנים מזמן מישהו אחר. זה עומד. לא בטוח, לא נראה לי. תרמית פירמידה. זה בא לכאן, ויש גם לא מולטי אטאק. One beard, one glaive. אז one beard, מחתי. One glaive, מחטיא. האמת שזה הגיוני שדבל ינסה למכור לך תרמית פירמידה. שיקן הנדל ומסלף נפייט. טוב, רגנר. אני אתן לך זקן וגלייב אחד. שור. רגנר יצא דרגע אחד לכאן. טוב, אני רואה כאן את כולם. אז אני אטיל ספירט גרדיאנס. ברמה... רגע אחד, בוא נסתכל. ספירט גרדיאנס ברמה 6 יש לי, בוא נראה. אני מניח שאין לי. לא, ברמה 5. תסתכל, רמה 5 עובד לך שדרוג לנשק? לנזק? כן, זה ספירט גרדיאנס, לא ספירט וויפן. זה לא משהו שלי כל שתי... הוא עושה לכולם המון נזק. לא... כן, אל תסמן אותנו, ואני הולך אליהם. גרדיאנס! בואו! אתה מזיז אותם? הם מזזים ביחד איתי, זה אמור להיות אורה מסביבי, כן? כן, אבל זה טמפלייט, שכבה אחרת. נבחר את הסימן של טמפלייט, פשוט. פשוט הטמפלייט אף פעם לא נדבק, אבל... אז תמשיך אותו אליך. אני... יכול להיות שאין לו הרשאות לטמפלייטס. מה אין לו הרשאות לטמפלייטס? לפעמים כשמטילים לחשים זה לא עובד לך הרשאה לטמפלייטס. זה שייך לו. זה לא נותן לי. טמפלייטס מון. אוקיי, אז wisdom save שלהם נגד... איפה זה כתוב? מה... DC היה 16. מה זה טמפלייטס מון? אני חושב שזה... אז זה היה... יש פה איזה משהו שאתה לא יכול לבוא ו... שני נכשלו? כן, זה הסימן של הסרגל בצורת אל. כן. אהו, רדיאנט! אינדיד! וגלגלת בסוד! לא נכון. לא גלגלתי בסוד. כן, גלגלת בסוד. לא רואים את הגלגולי ההצלה שלהם. אבל זה מופיע, זה פאבליק. לא.
We don't care. לא משנה. עוד משהו שרגנר עושה? לא, זה תור ראשון נחמד. אוקיי, תעביר. שור. הו! שיר, תראה מה קורה. היא תלך לפה, תטיל עליו, תסמן את הבחור הזה בהקס. תטיל עליו אלדריץ' בלאסט. פאקום. אז שים אותו בהקס אחד ואלדריץ' בלאסט על אחד אחר. כן, ואז אתה שניים אחרים על זה. ועוד אחד עליו. היא מתכננת לעתיד. כן, אז כזה... פרק! והוא מתנדף. תפסיק לנסות להרוג את עצמך ולגווייפר. אני בסדר, תבדקי את עצמך. למה את מסיחה את דעתי כשאני תוקפת? מינה צועקת לכיוון רגע. היא באמת מכוונת עליך. עם מה? היא באמת מכוונת עליך. שלישית היום, אני אומר לך, נראה לראש. תור מידנייט. מינה, תזוז, לא תתקוף את עצמה, תזוז לפה. מידנייט, לא תתקוף את עצמה. בתקווה, לא תתקוף את עצמה. הייתי בטארגט, לא זה. ותזוז לכאן. באמת? לא, לפני שתסיים את המובמנט, רגע, בוא נחזור, שנייה אחת אחורה, סליחה. היא תתקוף את זה, רגע, טארגט זה, היא טארגט זה ספל, בוויפ, לא תפגע, ואז, תזוז לפה. אוקיי. לא, יא. אוקיי, אברוס ירוץ לפה, יגיד שלום ברד הדביל, ואנחנו לא נמצאים בחשיכה במקרה, נכון? לא, אתם לא, שפה לפידים דולקים, אתה יכול לראות אותם. צריך לראות איזה... נכון, גם לפידים... אתה רואה בצבע? יש אור. נהדר, אוקיי. למה אברוס לא שם לעצמו שרשרת עם גלום כבר? אני צריך לשים לעצמי שרשרת עם גלום מתישהו. בסדר, אני אטיל... שדו בלייד. רמה 4 וארקביץ לו. קצת קשה לראות את הפרטים שבטוקן, זה ממש מגניב. אוף, אאוץ'. זה עשה נזק. זה עשה נזק. אין לי זמן אליך, אי סטן ארור. לא הרבה. זה כמות מאוד מכובדת של נזק. שים לב שבקוביות של הנזק הוא גלגל 4, 3 ו-1. כן. אוקיי, זה פעם ראשונה. אני יכול להשתמש באחת הזה בשביל... לא, לא, אני לא יכול להשתמש בזה, לא חשוב. גו. 18. נקסט. מינה מסתכלת על השם ושנייה לפני שהוא מת, אומר לו, איזי קאם, איזי גו. שפלחת. תסביר את השני, זהו, אני ואברוס יעמוד פה. אוקיי, תעביר. אבריל, השארנו לך אחד! אוקיי. יש פה הרבה שמות וטוקנים, אני צריכה שתזוזו. נכון, לאבריל אין מקום לעמוד שלא נותן לו לפחות קצת קאבר. שתתקוף רקלס ותהרוג אותו, זה לא אכפת לה. אני כנראה אהרוג אותך בדרך. פשוט תדחפי את מידנייט בדרך, כאילו היא לא באמת כבדה. אם מידנייט יכולה לעמוד מתחתייך ולפעול, את יכולה לעמוד מעליה ולפעול. לא, מידנייט יכולה לעבוד ליצור שהוא מדיום. עדיין יש אנשים שחושבים. היא מדיום, זה גם את זה מדיום. אתה תדחוף מדיום, אתה כל פעם חושב שגם את זה... תדחפי אותי. פשוט תדחפי אותי. רגנר, זוז אחד ימינה. שור. אבריל צועדת טונק. אוקיי, אז פה אין לו קאבר, בסדר. יופי. רק שרגנר זוז. כן. אני משער שמידי תדחף. הצידה. הצידה?
קול. רגע, יש לך מספיק תנועה כדי לעשות כל זה? כי את דוחפת אותם עם התנועה שלך. יש לו 35. כמה זה לוקח לי תנועה? 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש לו עוד אחד. כן, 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 מספיק. קול. ונכנס לרייג' זה כל כך קטן ותוקפת ברקלס שיפט ואלט רגע, למה רייג' לאחרון? אוף, אוף זוז לי מהדגר כמה אתה למה את נכנסת לרייג' לאחרון? לא טוב אני רק צריך להוריד מזה ערן זה רלוונטי? כן, כן, זה יכול להיות רלוונטי אוקיי, אז אתה צריך להוריד 12 ועוד את הגלגול של האש ולחלק את זה. אז 57 פחות 18 זה 39. אאוץ'. יאללה. עכשיו תראה למה זה לא רלוונטי. יש לו עוד מתקפה. Do it. Do it. Do it. Do it. Do it. כן, גם אם נוריד מזה הכל זה לא משנה. ספלאחץ. אני שמח שסיימנו את החלק הזה. ועכשיו, וזאת תהיה סצנת הסיום שלנו, בלק וייפר מתקרבת לכיוון הדלת. אני רץ גם. ושיר רואה אותה ככה מתקרבת לכיוון הדלת, ככה מתגנבת בזהירות, פותחת אותה שבריר, ואפשר לראות ש... רואים את המצלמה מתמקדת עליה וככה פותחת דלת בזהירות ואנחנו רואים את הבחור הזה חיוור קרניים, כנפיים, טלפיים והוא עומד שם על השטיח האדום מחזיק מה שנראה כמו אציל בגלימה אדומה פשוט מחזיק אותה בגובה ואתם רואים אנרגיה ירוקה מחליאה, היא פשוט נשאבת מאותו אציל אל אותו שד עד שאותו אציל פשוט נראה כאילו נימוק לגמרי וכל הנוזלים שלו עזבו אותו ואתם רואים את השד כזה הוא פשוט עוזב את הגופה המצומקת על הרצפה שקורסת ליד כל שאר האחרות ואז הוא מסתובב לכיוון לכיוון דלת ואומר לעצמו ול... מה שנראה כמו דרקון מעוות ירוק שעומד מאחוריו ולשתי אנשים הכנפיים האדומות לידו פשוט אומר בוא נראה איפה המטעמים האחרונים של הארוחה שלי ופה אנחנו נעצור להם ורוס צועק לשיר שיר צועקת לבלק וייפר תפסיקי לנסות להרוג את עצמך שיר, ורוס צועק לך אלה שגונבים נשמות אוקיי, מזל ששמרתי את הדברים החשובים יופי את האקס בייט קרס, את הכוח הכי חזק של שיר היא שמרה לסוף נאו, I unleash the sheer on them unleash the sheer אוקיי זה נראה לי מקום טוב, כי נראה לי שהקרב הזה ייקח הרבה זמן. לא, די סיימנו קרבות בשני ראונדים כרגע, אבל... כן, אבל... יואל, לא עושים את הקרב בוס בחצי שעה. אני מזהה את זה בסדר. אוקיי. אוף. וזה מה שקורה כשבזבזתם זמן למעלה, ולא באתם לעזור לחבר'ה פה. תקשיב, נאמר לנו, רצינו קודם כל לשלוח את הבחור עם ההוכחות, ואז גילינו שיש פה בעיה. ואז חיפשנו את מי שאחראים לבעיה, הצילים, ולא מצאנו אותם. נכון. הצילים תמיד אחראים על הבעיה. ואז וידאנו שהצילים לא יפסידו את הזכויות החזקה על הילדים שלהם. זכויות החזקה. פאקינג קאס. כן. מה, הילדים זה דבר חשוב, וחלק גדול מהדמויות. היי. זאת גרמה להם טראומה, אמרה לכם, אח שלכם מת, וניסתה להשתמש בהם... לא, לא, הוא לא מת, הוא הלך ללמוד בחווה בצפון. כן, וניסתה להשתמש בהם בתור קלף מיקוח. הם לא הזכירו את הטראומה. יש את הרעיון הבא. אם ההורים שלך עושו משהו רע ואתה צריך כנראה להרוג אותם כדי לעצור אותם,
אז הילדים יישארו בלי הורים. אבל אם תשתמש בילדים בתור בני ערובה כדי לשכנע את ההורים לעצור, ההורים שלהם יישארו חיים. זה אז אתה מונע מהילדים חיים בלי הורים, כמו שהיה לשיר חיים בלי הורים. היא פסיכופתית. נראה מה תחשבו... שיר גדלה בלי הורים, אז היא רוצה שיהיו להם הורים, מה שלה לא היה. נראה מה תחשבו כש... היא ראיתה שהם איומים ונוראים. נראה מה תחשבו שכל העניין הזה ייגמר ותגלו את הכל. אני רק רוצה לשאול את אבריל משהו. כשנסיים את המקום, אפשר להביא את ה-Center of Operation שלנו לפה? לא. למה לא? אני אוהב את הטירה שלנו, נוח לשם. אבל אין מקום לקרקרה אפילו בטירה שלנו, פה יש מקום לסוצים... אתם חונים את זה ברחוב, זה בסדר, לא? יואל, מי אמר לך שיתנו לנו את המקום הזה? מאיפה אתה משיג את ה... אין לנו את הזהב לקנות את המקום. רגע, אלה, מה אמרת? אמרת את זה טוב שלקחנו? אה, מה המרחק בין האחוזות? אולי נשמור את שתיהם ואז כזה. אני חושב שלקח לכם בערך שעה בקרקרה איטית. לא משנה. לא, אני אומר נעבור לפה ואני אתן את הטיעונים הבאים. יחסית לאיפה שנמצאות ה... הרובעים של ווטרדיפ, אז האחוזה שלכם נמצאת איפשהו באמצע הנורת' וורד, והאחוזה הזאת נמצאת בערך באמצע הסי וורד, שזה בערך חצי רוחב ווטרדיפ. אוקיי. Okay. הטיעונים הבאים שלי הם כאלה. אחד, בעלי האחוזה לא הצטרכו אותה. לדעתך. לא. אם הם ישרדו את זה, הם ילכו לבית סוהר, ואם לא ישרדו... לא, שיר לא תביא להם לשרוד את זה אחרי מה שהיא חושבת שהם עשו לילדים שלהם. כן, אז... כנראה הם לא ישרדו את זה, אז הם לא צריכים את השטח. שתיים, הוא הרבה יותר גדול מהאחוזה שלנו. שלוש, יש לו גינה פנימית. אוקיי? זה מה שחשוב, הגינה. יש לו גינה. כן, זה בית עם גינה, אנחנו עם גינה בגבה, אוקיי? אנחנו גרים בבניין עם שותפים. בית עם גינה, אוקיי? תחשבו שאתם יכולים לשים את מידנייט בחדר אורחים, בדירת אורחים. כל הטיעונים שלך לא הופכים את הבית הזה לשלנו חוקית. עדיין? הבית הזה, הבית הזה מאוד מאוד יקר ואין לנו זהב בכלל. לא צריך לקנות אותו, תוסיף את זה לתביעה של כל ה... על איזה בסיס? זה כמו כל הבתים האלה שראש המאפיה מת או זורקים אותו לבית ספר, לבית סוהר, סליחה בית ספר. זורקים אותו לבית ספר. זה נכנס למכירה פומבית, אז כאילו, יכול להיות שנוכל לקנות אותו. בית זה יכול להיות שגרירות נהדרת לממלכת הגמדים על פני השטח. זה אחוזה מפורסמת, גדולה, מאוד יקרה, באזור יוקרתי, אין לנו את הזהב בשביל זה. וכשהדיעות על מה קרה פה יצאו החוצה, זה יהיה אחוזה עם היסטוריה. כן, בוא נבדוק, אולי אף אחד לא רוצה אחוזה שיש לה ארבע קומות מרתפים שטיילו שם שדים קודם. זה מקדש לאסמודאוס. בערך 500, בערך 100-200 מצילים שמתו. כן. תראה, את האצילים אני לא דואג כי כנראה רוב הבתי האצולה יהיה להם את האלף מטבעות זהב ל-Resurrection. אבל אם לא, יש כמות אצולה מאוד רצינית עם נכסים מאוד רציניים שהולכים להתפנות. השוק הנדלן בווטרדיפ הולך לחטוף נפילה רצינית כי המון אנשים מתו עכשיו עם אחוזות מאוד מאוד גדולות. זה בעצם, אתה מבין שבעצם דבלס או דימנס? אנחנו עם דימנס, נכנסים עם דימנס, לא דבלס פה, לא? דבלס. הטריק של הדבלס זה בעצם להפיל את שוק הנדלן בווטר. זה המשימה! פוצצת בועת הנדלן בווטר דיפ. And on that bombshell, אנחנו נסיים. תודה למי שצפה. מקווה שזה היה כיף, לכולם. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.